שלום הרב. כן, שבוע טוב. שבוע טוב לכל המאזינים. שבוע טוב לך, דניאל. שבוע טוב. כן, השאלה אם איפה מתחילים. אתה יודע, יש כל כך הרבה אינפורמציה. כן, אני רוצה, בואו נתחיל קודם כל להסביר מה זה ה-Q, מה זה עכשיו הטראמפ התעורר לחיים וכאילו יוצא נגד כל הקבוצה הראשונה. מה הם מנסים לעשות עם זה שכביכול האנשים שאנחנו כביכול נבין, כן? כי הכל איזה הצגה אחרי הכל. מה הם רוצים שנבין מההצגה הזאת? אז תראה, אני אגיד לך, כדי להבין את זה יותר טוב, אני הייתי רוצה להתחיל עם טיפה רקע, בסדר? מן הסתם אתה שמעת על אהרון רוסו, שמעת עליו, נכון? אהרון רוסו? כן. אהרון רוסו היה בימאי, בימאי סרטים. והוא בעצם, הרוקפלרים פנו אליו. אוקיי. פנו אליו כדי לעשות איזשהו סרטון, לא יודע מה, לקדם כל מיני דברים, לעשות סרטים יחד איתו וכולי, כל מיני פרויקטים. ואתה יודע, הם מקדמים, עושים לקדם את הרס החברה, איך לקדם את זה דרך הוליווד, לקדם סמים, זנות, פשע, כל מיני כאלה דברים, כן, הרס החברה, כדי ליצור עולם חדש אצלנו. אבל הוא מספר, שרוקפלר סיפר, הוא סיפר לו הרבה דברים, אבל אני לא אכנס לכל העניין הזה, כי זה לא העניין שלנו כרגע, דבר שנוגע אלינו, שבעצם הוא סיפר לו שהם רוצים להפוך את כל הכסף לכסף וירטואלי, שבסופו של דבר לא יהיה כסף שיעבור מאחד לשני, מאדם לאדם. הם יעשו את זה דרך הצ'יפים, אני כבר דמיינתי לעצמי איך הם יעשו את זה. נכון. וזה פשוט יהיה תעודת זהות שלך, הרישיון שלך, הכסף שלך, פשוט טק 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 וזהו, לא יהיה כסף יותר. אז יש לך, זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה הניחוש, אבל הוא מעיד על כך, שאמר לו רוקפלר, שהוא מהראשי האילומינטי, בדרגות הגבוהות ביותר, שאומר לו מפורש שזה מה שהם רוצים לעשות, להפוך את זה לכסף וירטואלי, בסופו של דבר עושים שביב או צ'יפ, קורא לזה FID, כן, ביד, ובסופו של דבר אנשים כשירצו לקנות כל דבר, זה לא רק, אני אומר, ישמש לכסף, כסף וירטואלי, וגם בסופו של דבר ישמש גם כיתורן, כן? בכל רגע לדעת איפה אתה נמצא, לניטור קורונה, אתה מבין? הם יוכלו לנטר, אבל לאתר אותך כיתורן, כמו שמאתרים רכב, כשנגנב רכב, כן? אבל יש לנו הרבה שימושים אחרים. זה גם יכול להיות כתובת לכרטיס, חליפי לכרטיס אשראי, אבל זה גם יכול להיות כתובת למטרה עבור נשק חדש מסוג, אתה יודע, תדרים למיניהם, קבינה למיניהם, קבינה רדיואקטיבי שרוצים להפנות אותה כלפי בן אדם מאוד מאוד מסוים, אז יש לך כתובת מעקב, מספר מעקב, אתה מבין, שאפשר לכוון את זה ישר לאדם מסוים שעושה להם הרבה בעיות, כן? כך מובילים שלטון טוטליטרי, שליטה. אבל באיזשהו שלב, דמיין לעצמך שכל הכסף צריך להיות כסף וירטואלי, ולכולם יש שביבים, כי כפו אותנו לחיסונים והכניסו לנו שביבים, אז מה יכול לקרות? גם לא רק לקנות, כן, אתה לא תוכל, אתה תוכל לקנות רק עם זה, או לעלות לאוטובוס רק עם זה, או... תלך את הדלתות של גם קופת חולים וגם של הבנק. זה גם ביטוח לאומי, זה גם מספר תעודת זהות רפואי, זה גם תעודת זהות שלך, זה עוד הרבה דברים אחרים. אבל בדיוק, מה קורה אם בין רגע הם מחליטים לנעול את הכל? נשארת בלי כלום, בלי כסף, בלי שום דבר. אתה פתאום הופך להיות nobody, אין לך כלום. אנשים יכולים לעבוד ברעב ככה. אבל תאר לך שעכשיו, אז יש להם שליטה לא רק ב... לא אתה בכסף, או בזהות שלך, או במי אתה, או במה אתה, כי ברגע שסוגרים את השביב, הם גם יכולים לכוון תדר לחיסול. זאת אומרת, גם בחיים שלכם יכולים לשלוט. נכון שאהרון רוסו לא מדבר על החלק הזה, הוא מדבר רק על החלק של הכסף,
אבל תוסיף את הנדבך הזה עם התפתחות הטכנולוגיה, ועם, אנחנו יודעים, זה נשק לא לוחמה, כן, G5, אז הם יכולים, יש להם את הטכנולוגיה הזו, ואנשים מעידים על זה, שהם בעצמם היו, השתמשו בנשק הזה כנשק צבאי לכל דבר בעניין, אז שזה מה שיכול לקרות, אוקיי? עכשיו, יש אותך שאלה פשוטה, אנחנו חיים במדינת ישראל. יש ראש שירותי הבריאות בבריאות הציבור בישראל, קוראים לה סיגל צדצקי. היא פועלת היום לקידום כפיית תעודות חיסוניות. מה אתה אומר על זה? הם עשו את זה אז, הנה, גם חשפנו את גם מה שליצמן עשה לפני כמה חודשים, כביכול, כשהיה שפעת רגילה, והוא אמר כל אחד יהיה מחויב בחיסון, או שיקחו את זכויות האזרח. רגע, עכשיו, נכון, אבל תשמע את המהלך פה. ברגע שראש שירותי בריאות הציבור מקדמת, פועלת לקידום בכפייה של תעודות חיסוניות, מה זה אומר? מה זה התעודות החיסוניות האלה? סתם שאלה. רגע, יכול, אבל תשמע, ברגע שזה חוק, הם תמיד יעטפו לך את זה, אתה אומר, צריך ניטור, אין מה לעשות, אחרת אנשים ימותו, איך תחזור לחיים נורמטיים? אני מנסה לחשוב איך הם משכנעים עכשיו, אזרח. אני אגיד לך איך משכנעים, פשוט מאוד, חייבים לחזור לחיים נורמליים. הקורונה לא הולכת מן העולם, איך היא תעבור? צריך לחזור לחיים נורמליים. אנשים צריכו לצאת בסופו של דבר ולהמשיך לחיות. אז צריך איפשהו תוכנית ניטור כדי להזהיר את הציבור, כדי לדאוג לו. אז אני אשאל לך שאלה פשוטה, או גם יותר מזה, כדי שבסופו של דבר לטפל בציבור במסווה כזה. עכשיו תבין, אני לא אומר לך שמדובר באנשים ישראלים שהם ארמומים והם נחלולים. לא, לא לזה אני מתכוון. אני מתכוון לומר, לדבר איתך על האילומינטי ועל ממשלת הצללים העולמית, איזה מהלך היא מובילה בכל העולם. וגם האנשים המקומיים שלנו פה בארץ, לפעמים הם לא מודעים לתוכניות האלה, גם אם הם מקדמים אותם. תבין, יכול להיות שהם אנשים אפילו תמימים או חצי טיפשים, שלא כל כך מבינים את מה הם מקדמים, אבל הם מקדמים הנחיות שנחותות עליהם ממש מגבוה, כאילו לידי ה-WHO, שזה כן, World Health Organization, כן, ארגון הבריאות העולמי, שיש לזה, זה אילומינטי בעצמו. שלום, אני אומר את זה, תראה, הנקודה היא ש... זה מאוד מעניין, מה היא מקדמת? את ה-ID 2020. מה זה ID 2020? זה פטנט... יפה, מה זה? אבל מי רשם על זה פטנט? ביל גייטס. רשם על זה פטנט? מי? האילומינטים, יש להם אינטרס מאחורי כל הדבר הזה. הם רוצים לשלוט בנו, פשוט בלב שלם. זאת אומרת, בבנקים שלנו, בכניסות שלנו לכל דבר, הם רוצים לדעת כל פעולה. זאת אומרת, אם את עכשיו עושה לק ג'ל בבית, או שאתה עושה איזה עסק בבית, או ש... לא יהיה יותר כסף. תבינו על מה מדובר פה. לא יהיה יותר כסף. אז תראה, אני אגיד לך משהו. אני רוצה להקריא לך, דניאל, רוצה להקריא לך קטע גמרא. לא משנה אם אתה דתי או לא דתי, או כן דתי, או... זה קטע מספר של אמת, אני קורא לזה. אז ככה שבינתיים שום דבר שיצא משם לא יזיק לאף אחד. נכון. אמר רבי יצחק, תשמע, אמר רבי יצחק, אין בן דוד בא עד שתתהפך כל המלכות למינות. מה זה כל המלכות למינות? לא כתוב פה כל המלכות לכפירה. כפירה זה אנשים אתאיסטים, לא מאמינים בכלום, הם רק חומר ואנרגיה, הם נוטרליסטים, יש רק חומר, רק טבע וזהו. לא, למינות הכוונה היא לעבודה זרה. אתה מבין? לעבודה זרה, זאת אומרת, מין זה לא, זה לא אתאיסט, זה לא, בלשון הגמרא זה אפיקורס, כן? אבל לא, מין זה דווקא שהוא מאמין בעבודה זרה. אבל אנחנו יודעים שהלוסיפריאנים הם מאמינים בעבודה זרה. אבל זה לשון הגמרא. ואמר רבא, מה יקרא? מאיפה אני לומד? מאיזה פסוק הוא לומד את זה? כולו הפך לבן, טהור. כן, אז... עכשיו, הגמרא ממשיכה ואומרת, כן? תנו רבנן כי ידין השם עמו, כי יראה כי אוזלת יד ואפס עצור ועזוב.
ומה אומרת הגמרא? אין בן דוד בא. מה זאת אומרת? שאין בן דוד בא. לומדים מהפסוק הזה שאין בן דוד בא, עד שתכלה פרוטה מן הכיס. שמעת? כן. מה זה? אני עברנו על זה ולא הבנתי את זה. אז עכשיו זה, וואי, אשריך הרב, חיזקת אותי עכשיו. מה זה עד שתכלה פרוטה מן הכיס? אין, כל הכסף עבר להיות וירטואלי. כבר לא יהיה כסף. בדיוק, עכשיו יש להם מעילה טובה, בוא נעטוף את זה, איך עוטפים את זה? איך מגיעים למצב שבו אפשר לסגור לכולם את השביב ובפעם אחת לפור אותם להיות עניים מרודים, ואז יש לך גם את הפרסנטג', איך אני אמרתי, יש לך את החלוקה הזאת של, של פילוח, איך, איך לגרום אחוז דילול אוכלוסייה, אז רעב זה אחד מה... זה להפוך אותי כולם לעניים בבת אחת, אתה סוגר שביב עם כולם עניים, כבר אנשים, אנשים מתחילים למרוד, אותם אנשים שמורדים הם יכולים לאתר אותם, הרי יש להם את העין של לוסיפר, את ה-G5, הכל מודיעין זמן אמת, הם רואים בתוך הבתים מה קורה, מה הבעיה? אז אתה יודע, זה העין מעל הפירמידה של, ה... של הדולר, כן? של... העין של חורו, של האל המצרי או של לוסיפר, מה, מה זה? זה על ידי טכנולוגיה מתקדמת, כביכול, אז הם יכולים לשלוט ולראות בזמן אמת. ואז יש להם ידיעות, כך מובילים לדיקטטורה, כך מובילים לדיקטטורה. ככה מובילים לדיקטטורה, בהסכמה של כולם, וכולם חושבים שזה לטובתם. בדיוק. אשכרה. עכשיו, אני אעזוב לרגע את הגמרא, אני אומר לך כך, בוא, לפני שאנחנו כרגע... בסדר, אז אתה שאלת אותי שאלה, אבל אני אמרתי שאני רוצה לך טיפ הרקע. בנובמבר שנה שעברה, נובמבר, יכול להיות שזה היה באוקטובר, אני לא זוכר אם זה 31 באוקטובר, אני זוכר את התאריך הזה, או 11 בנובמבר, אחד מהתאריכים האלה, נרשם פטנט במשרד הפטנטים על שם ביל גייטס, כנראה שזה ה-ID 2020, שעכשיו אפשר להבין יותר למה ביל גייטס שהיה, אתה יודע, היה במייקרוסופט, כן, הבעלים של מייקרוסופט, מתפטר מתפקידו, והולך למשהו אחר, כנראה יותר גדול, שיעשה עוד הרבה יותר כסף. תאר לך שבכפייה אפשר להוביל את כל האנושות... זאת אומרת, 8 מיליארד אנשים, מה אמרת? קדוש. להתחסן, להתחסן. אתה מחסן את כולם. אתה יודע איזה כסף זה? איזה... תשמע, אז באמת זה הזמן שלו לעשות את הביליונים שלו. אבל בוא אני אגרר לך לעשות קטן שהוא מזעזע מאוד. אני אתקשר לאיזה כתב אמריקאי, לא מזמן, כדי לראיין אותי. אחד מהעיתונים האמריקאים. אז שוחחנו, שאל אותי, אני רוצה באמת להבין דבר אחד, היה מפגש. 19 באוקטובר מישהי רושמת פה, הנה. 19 באוקטובר, כן, אז בסדר. היה מפגש של ה-WHO, כן, וארגון הבריאות העולמי, World Health Organization, בשנת 2019, כבר כמה חודשים לפני כל הסיפור של הקורונה. והסיפור למפגש הזה, מי שאירח אותו, זה גייטס, זה ביל ומלינדה גייטס, זה ארגון של ביל גייטס. הם ערכו, בדיוק. עכשיו תראה, מי שמממן את הארגון הזה, זה 40 מיליון דולר בשנה, זה הסינים מממנים, ו-500 מיליון דולר, זה אפשר את ארצות הברית מממנת את הארגון הזה, ארגון הברית העולמי, זה לדאוג לעולם של האומות המאוחדות, כן? אבל תבין, אנחנו כולנו יודעים מי זה האומות המאוחדות. כן. זה ארגון אנטישמי, ארגון ש... ארגון שמנהל את כל העולם השקל. שכל הזמן מבקר את מדינת ישראל, עושה דיסלגיטימציה למדינת ישראל, כדי להפוך אותה למדינת אפרטהייד, כדי שכל העולם יאכל אותה, בקיצור. כל העולם יאכלו אותנו. הם 30 שנה, יש להם 192 מדינות, לא גומרים לבקר, עוזבים את כל העולם, לא מעניין אותם העולם, זה הפך להיות הביתה. כל היום על ישראל הקטנה, אשכרה. בדיוק. הבית של הפלסטינאים, שכאילו הם משתמשים בפלסטינאים כמנוף. בדיוק. עכשיו הנקודה היא, ואפילו לא לטובת הפלסטינאים, כפי שאתה יודע, זה סתם ככה. הם גם יוצאים את השנאה בינינו לביניהם. בינינו כאילו הם יוצאים את השנאה, רק האום יוצא את השנאה, הממשלה יוצאת את השנאה ביניהם. הם רוצים, יותר מזה, הם השתדלו עם החוקים שלהם. בקיצר...
דניאל, הם השתדלו עם החוקים שלהם להנציח את בעיית השיבה. אני לא יודע אם אתה יודע מה זה בעיית השיבה, כאילו יש הרבה מדינות שאנשים גורשו ממקומותיהם וכולי, אבל ויש להם זכות שיבה רק לאותו דור, אבל לא, פה יש תופעה מיוחדת שהם הנציחו את בעיית השיבה לדורי דורי דורי דורות, שזה נצח לעולם, כדי שהבעיה שמדינת ישראל תתמודד איתה תהיה עצם בגרון, כדי לשחוט את מדינת ישראל רוב שני סימנים, כדי שיש שחיטה כשרה. הנקודה היא שהאום ועומד, הארגון הזה היה מפגש, במפגש הזה מי הגיע? 2000, נשמע טוב, 2000 סינים שהם שייכים לאיזשהו ארגון שנקרא משהו בלט, אני לא זוכר את שם הארגון, לא אחד מהמאזינים יעלה את זה, הם שייכים לארגון שכל עניינו זה להשיג שיטה כלכלית על כל העולם לטובת סין. לארגון. עכשיו, הארגון הזה מגיע למפגש. מי מגיע לשם? ביל גייטס, כמובן, הוא מארח, וזה ארגון הבריאות העולמי של מי? של האום. עכשיו, בואי שאלת לך שאלה פשוטה. מה פתאום בארגון כזה, על השולחן, ברקע יש צלם, יש פסל, של האל ההודי, שיבה, אל ההרס ההודי. כאילו, הוא הורס על מנת לבנות, כן? זה כמו שיש בסרן, אתה יודע, יש את מיץ החלקיקים בין שוויץ לבין... כן, וזה מתפרס על 27 קילומטר, כביכול, מיץ חלקיקים. גם בסרן, הסמל שלהם זה, שוב פעם, זה אותו אל הודי, סלח שאני אגיד לך, אני רבי, אני רבי, ימח שמו שם זכרו של אותו אל, כן, האל ההודי, שהוא כביכול רוקד במעגל, ואת ריקוד ההרס שלו, הוא בעצם הורס על מנת לבנות. מה לבנות? עולם. סדר עולמי חדש. אז תבין מה זה סרן, עכשיו אתה גם יכול להבין מה האידיאולוגיה שהם מקדמים שם, במפגש הזה של ארגון הבריאות העולמי, שנותן הוראות למדינת ישראל, נותן הוראות לכל המדינות. הארגון הזה נשלט על ידי אילומינטי, סדר עולמי חדש, להרוס את העולם הישן, ליצור עולם חדש. עכשיו, אנשים האלה הם בכלל, כל הסינים האלה שהגיעו מאותו ארגון, הם אנשים שאין להם שמץ של מושג בבריאות. מה הם עושים בארגון הבריאות העולמי? זה עסק כלכלי, כפי שאמרתי לך, ביל גייטס הוא עזב את זה לטובת החיסונים שהמציאו, עכשיו זה פטנט, לעשות את הביזנס של הלייב שלו על חשבון הקורונה. זה נכון? נכון מאוד. עכשיו תשמע, לפני שאני מגיע לטראמפ, אז אני רוצה להסביר את הרקע ככה שאנחנו נבין. ברור שארגון הבריאות העולמי, לא, הוא נשלט על ידי אילומינטים, השלוחה שלהם זה ביל גייטס, וזה, ופה הם חושבים, תופרים פה תיק, לא איך לפתות בעיית הבריאות העולמית, אלא איך הם הולכים להשתלט על הכלכלה העולמית, אתה מבין? עכשיו תראה, הנקודה היא, כפי שאמרתי לך, הרי הם לא, אותם סינים בכלל לא מבינים בכלל בבריאות, הם לא הגיעו לשם עם מטרות כאלה, עם אינטנשן כזה, הם הגיעו לשם כדי לראות את האופציות הכלכליות ולעבוד ביחד על הפוטנציאלים הכלכליים שם, אתה מבין? עכשיו, זה במסווה, זה נעשה במסווה של פתרון בריאותי לעולם, לבעיה בריאותית, אבל זה סיפור הכיסוי. לכן, טראמפ כביכול עכשיו מצטער נגד הארגון הזה, אז הוא מצטער כאדם ממש ממש טוב, הוא סבבה, הוא בוא להציל את העולם, הוא המשיח של האנושות, כן, הוא זיהה אותם, והוא... בעצם המשיח השקרי שמדברים עליו בספר אבקת רוחל. תראה, יבוא הרבה משיחי שקר, הוא לא יהיה לא הראשון ולא האחרון, כן? אבל מה שאני אומר ככה, צריך להבין, אני אספר לך משהו, אתה רצית שם יותר קיו. עכשיו הוא משך כרגע, הוא עושה מהלכים כאילו נגד הסדר העולמי החדש. אם אתה זוכר, הוא גם לא הסכים להגיע למפגש הזה של G7 בצרפת, של Global Warming, התחממות גלובל של כדור הארץ, שזה בעצם קונספירציה נוספת של הסדר העולמי, כן? למה? כי ביכול, הוא לוחם נגד הסדר העולמי. מה הסיפור? מה הסיפור של הג'י? אז אני אתן לך טיפה
לפני רגע. הם טוענים, יש להם סיפור כזה, הם בנו כזה סיפור. ושים לב, זה סיפור, פרופיל שמוקש לציבור, ואני אסביר לך גם למה זה תרמית. אבל קודם כל, זה הסיפור שמופץ, וזאת הפרופוגנדה לטובת דונלד טראמפ, ובוא נסביר את זה. כי עולה שם איזשהו בכיר מהקונגרס האמריקאי לומר שלמעשה כמה גנרלים בצבא, אנשים טובים שראו את הקבל משתלט על את אובמה ואת הילרי קלינטון ואת בוש הבן ובוש האבא ושהפשע כביכול משתלט על ומוליכים מהלכים נגד האנושות ונגד אזרחי ארצות הברית, וכביכול הם פטריוטים אמריקאים, רצו לעשות הפיכה צבאית ולהוציא את ברק אובמה מהאופיס. עכשיו, הם באו לדבר עם טראמפ, וטראמפ כאילו מנע מהם לעשות הפיכה צבאית, והם תכננו ביחד תכנון והם הסכימו איתו שאם הוא ירוץ לאופיס, אם הוא ירוץ לנשיאות, אז הם לא יעשו הפיכה צבאית כרגע, ומה שיקרה זה שהוא ירוץ לנשיאות, והם ייתנו לו גב, ובאיזשהו שלב הם תנסו הפיכה צבאית כלשהי במטרה למה? להביא משפט במשפט החמור, את אובמה ואת הילרי קלינטון ואת בוש האבא והבן, על כל פשעים נגד האנושות, וכמובן בניין אטומי, וכל מה שקשור לזה, להרס בניין, מה שעשה הסדר העולמי. הוא מצטייר כאילו בא להילחם נגד הקבל, נגד הסדר העולמי. עכשיו, מה שקורה זה שהוא כאילו עושה מהלכים שמצטיירים ככה לפני הציבור, כן? על פניו זה נראה באמת יפה, אז הנה המשיח, יש פה שני צדדים. מצד אחד יש את הקבל, ומצד שני יש את דונלד טראמפ. אבל הסיפור שלהם זה, הם טוענים ככה, הרי הקבל, זה לשכנע את הציבור, הקבל הרי רצח את מי? את ג'ון קנדי. הוא זה שהכריז על קיומו של הקבל, של האילומינטי ושל חבורת פושעים, כן, אומר, ruthless conspiracy, שפועלים כאן מתחת למסווה, ושלא תופסים כותרות, הפשעים שלהם לא תופסים כותרות, הוא חשף אותם. בדרשה לפני כל הציבור האמריקאי, וזו הרצאה מפורסמת, הוא חטף כדור ונרצח על ידי הקבל, בשיא ארצות הברית. הבן שלו היה קטן, חמוד, הוא הצדיע ומרים אותו בתמונות ובצילומים, איך שהוא מצדיע. כילד קטן שאבא שלו וכולם אהבו את ג'ון קנדי, הוא היה אהוב העם. אז ג'ון קנדי, הבן הזה גדל, הוא התחתן, הודה לו בת, והוא טס עם המטוס שלו, לא יודע מאיפה לאיפה, ובאיזשהו שלב הוא עשה תאונת מטוס ונהרג הוא וביתו ואשתו. עכשיו הם באים בסיפור כזה של באמת הוא לא נהרג, הוא ביים את זה מסיבה אחת, כיוון שהקבל היה בעקבותיו, כי הוא רצה להתמקם בהם בגלל שהם רצחו את אבא שלו, אז הוא תכנן מהלכים, הם ידעו שהוא תכנן מהלכים, כי הוא אישיות, הם גם במשפחה לא פשוטה בכלל, משפחת קנדי, אז הם היו בעקבותיו, אז הוא ביים את הרצח שלו, ובעצם אם אתה מסתכל וטס במבט הציפור מעל הציון קבר שלו בארצות הברית, אז אתה יכול לראות נסו איזה מין כביש כזה בצורה של קיו. אז כאילו יש עכשיו את הקיו נגד הקבל, והוא במחתרת חותר תחת הקבל, והוא בקשר עם דונלד טראמפ, ועכשיו דונלד טראמפ בנשיאות, יש שם כמה גנרלים שהם מגבים אותו ואנשים טובים בארצות הברית שגם כן ילחמו נגד הקבל, והם מכריזים על זה שאין להם שום בעיה כבר להכריז על זה שהם יבואו חשבון עם הקבל ועל פשעים חמורים וכו'. עכשיו תראה, למה זה שטות גמורה? ברור שזה תוכנית של הקבל, שהם חלק אינטגרלי ממנה, וכדי ללכוד את רוחם של האנשים הטובים,
שכבר עלו על הפשעים, ואז הם עשו בשלטון הפשע והרשע הזה, שמקדם בדרך... אנחנו בעצם צופים בבית, אנחנו, הוא מתכוון עכשיו לאלה שעלו כבר על השקרים. כן, שרואים שהוליווד מקדם זנות ופשע, ומי שנכנס לחבורה הלוספריאנית, רק אז מקדמים אותו, ואז הוא מקדם זנות ופשע, לפי האג'נדה, כדי להרוס את העולם הזה, כדי ליצור עולם חדש, כבר זה השיטה שלהם. אז הם תחו להבין, וגם אני לא צריך להגיד לך מה שיש שם, יש שם Human Trafficking, כן, יש שם הרבה דברים, השם מרחם, דברים מזעזעים, של קשיים נגד ילדים וכולי, אני לא רוצה לפרט. הנקודה היא שכרגע יוצא שכאילו דונלד טראמפ נלחם נגד דרג טראפיקינג, כאילו סחר בסמים וסחר בילדים ופדופילים, הוא נלחם עכשיו בארגון הבריאות העולמי שמשלט על האילומינטי, שבכלל לא דיווח בזמן ולא פעל כמו שצריך ולא הודיע לאנשים ואפשר, ותמך בסין בשעה שהיה צריך לבקר אותה כי הם לא דיווחו לאנושות. הרי אתה יודע, הם סגרו, הסינים סגרו את המעבר מיואן שהייתה נגועה לסין, אבל את הטיסות לסין עצמה, אבל לא מחוץ לסין. אז הם כביכול, יש פה איזשהו זדון, הם העבירו את המחלות מיואן לעולם, אתה מבין? זה פשעים נגד האנושות, ומי שגיבה אותם זה הארגון הבריאות העולמי, כן? ה-WHO, כן? World Health Organization. אז פה אובמה קצת ככה נכנס כאן, סליחה, לא אובמה, טראמפ כאן כאילו נכנס קטע, ואמריקאים כבר שמו לב לזה, והם שמים לב לזה שיש פה אנושות, והם רואים שפתאום הארגון הזה לא מבצע את העבודה שלו כמו שצריך, ולא דיווח בזמן, ובגלל זה ארצות הברית לא הייתה מוכנה לזה, לא הכינו את האנושות, לכן הפגיעה הייתה קשה, אז הוא מושך את הכסף. אתה יודע, אני צוחק כשאתה מספר את כל זה, כי כשאתה מספר את זה, אני מריץ את כל הדברים שראינו בחדשות עד היום, ואני עושה אחד ועוד אחד בראש עכשיו, ואני אומר, וואו, איך הם שיחקו לנו במוחות. אז אתה מבין, עכשיו אני אראה לך, תשמע, הנושא הזה של Q הוא בוודאי המצאה של הקבלה, את האנשים הטובים האלה שמחפשים תקווה והם רואים את הפשע והם שונאים אותו, הם רוצים לחיות רק מורים, משפחות, בני אדם, טובים, לקיים, אתה יודע, ללכת לעבודה, להתנהל כמו אומר, אז אותם הם רוצים. גם כן, מה הבעיה שלה? ברגע שאתה לא מאמין בשלטון, הם לא יכולים להוביל אותך באף לסדר עולמי חדש. הם משתמשים בשלטון ככלי של הפשע. לכן, הם צריכים שאתה תאמין בשלטון. מה קורה לאנשים שכבר נמאס להם לא מאובמה ומהילרי קלינטון ומבוש האבא ומבוש הבן, מכל הפשעים שהם ניהלו והם כבר הבינו, עלו על זה שמדובר שם הבאה. ב-322 סקלן בונס, שזה השלוחה של האילומינטי. נחלטים בכל, מי יעלה לממשל, מי ירד ממנו, מי הכל. נכון, לכן, אתה מבין, אז אם את לאנשים על בא הקבל ברעיון חדש, בוא נקים את קיו, כביכול קבוצה שכאילו תילחם בנו. אם תשים לב, יש להם סמל בדרגה 32 במייסון, כן? של נשר עם שני ראשים לשני הכיוונים, והכתר נמצא מעל הראש. הם נכנסים גם לקפיטליזם, גם לקומוניזם, גם לימין, גם לשמאל, גם לרפובליקנים, גם לדמוקרטים, ומשם הם מרגלים בכל מקום לטובת הכתר, לטובת הסדר העולמי. דונלד טראמפ, אני כן יכול לראות בפירוש שמדובר פה בתוכנית של הקבלה, למה מסיבה אחת? אם אתה רוצה באמת לעשות משפט צבאי, כמו שהם אומרים, מכריזים על זה, וזה הפרופוגנדה שלו, כך הוא גם מעלה לשלטון, אגב, כך בבחירות עצמם. מה הטענה שלהם? איך דונלד טראמפ עלה לשלטון אם הוא לא שייך לקבל, אז איך זה יכול להיות? הרי אין דבר שנעשה אלא דרכם. אז התשובה שלהם היא פשוטה. לא, יש לנו את ויקיליק, שוויקיליק זה בעצם הבן של הבן דוד
של דונלד טראמפ, שהיה איזה פיזיקאי מיוחד, והוא עכשיו מדליף, הוא הדליף את כל הפשעים של הילרי קלינטון, וזה בא להם בהפוכה, והם לא יודעים איפה זה בא להם, איך הוא גילה את כל הפשעים שלה, וכך הם הצליחו ליצור פרופוגנדה שהעלתה את טראמפ, למרות שהוא לא מהקבל. שקר. למעשה, אתה רואים שאני אומר, הנקודה היא כשאני אומר בתור רב, אל תפתחו בין דיווי ובין אדם שאין לו תשועה, צריך להדיבין דבר אחד, אין לנו על מי להישען. אין לנו אבינו שבשמיים. הנקודה היא שכשאני בא ואומר שמשיח בן דוד, ועליתי כמה סרטונים כאלה ליוטיוב, שמשיח בן דוד הוא זה... חשבתי עשינו דבר, אתם יכולים להיכנס לראות. הוא זה שנצח את הסדר העולמי, אני מתכוון לומר, אל תטעו, גם אם אתם לא אנשים דתיים שמות תורה מצוות, אל תתפטרו, כולנו מחפשים איזה ביטחון בדרכי טבע, למצוא איזה פתרון למצוקה שנקלענו אליה, כשאנחנו מגלים פתאום סדר עולמי וקבל ואילומינטי וזה, מה יהיה, מה יהיה? אז מחפשים פתרון בדרכי טבע. אין פתרון בדרכי טבע. אין. לא השאיר לנו הקדוש ברוך הוא פתרון כזה. זה המקל של הקדוש ברוך הוא. מה הוא רוצה? אפשר לחטוף לו את המקל ולשבור לו אותו לשניים, חסרים מקלות לבורא עולם. בורא עולם בא ומכניס אותנו לאיזה מין תתעוררו, חבר'ה, לא בדרכי טבע. אתם תתעוררו להבין שיש רק דרך אחת, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ואין הדבר תלוי, אלא בתשובה, ומשיח בן דוד יכול לגאול אותנו, ויש התערבות אלוקית בהיסטוריה כדי להציל את האנושות מחורבן והשמדה עצמית לכיוון הצלה וגאולה, רק על ידי התערבות אלוקית בהיסטוריה. ואנחנו יכולים לעשות את זה, ובידינו הדבר, כי אנחנו בני ברית שלו. על ידי התעוררות עם ישראל, באמת צופים, כל כך הרבה צופים בשידור הזה כרגע בלייב, וכל כך הרבה תגובות ושיתופים ואשריכם ישראל, באמת תמשיכו לשתף בכל הכוח, כי יש פה דברים שכל אחד לדעתי, כל אזרח במדינת ישראל, ולא משנה אם אתה שחור לבן, דתי, חילוני, עשיר, אני לא משנה, לא משנה איך תייקתם את עצמכם עד רגע זה, אני חושב שיש זכות לכל אזרח במדינת ישראל לדעת את זה. מה תעשו מכאן ואילך זה כבר החלטה שלכם, אבל כל אדם באמת צריך לדעת את הדברים האלה, את האמת הזאת. את האמת הזאת, לא תשמעו בתקשורת, לא תשמעו מהשרים, לא תשמעו את זה משום מקום. תמשיך. אני יודע שחז"ל מלמדים אותנו שבאחרית הימים יבואו כל מיני משיחי שקר, וזה לא... ויגידו ככה, לכן אני העליתי ביוטיוב הרצאה מסודרת של מה אומר רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר על איך הדברים יראו, איך יתגלם, יש שם סיפור שלם. זה לא שמישהו יבוא ויגיד, אין לנו, אנחנו כיהודים לא צריכים, אנחנו צריכים לצפות למשיח, לצפות לגאולה, לחזור בשביל להכין את עצמנו לגאולה, כי אנחנו כרגע עכשיו מתחילים, אנחנו עובדים על המשבר, יש פה לידה, הגאולה היא לידה, וזה תהליך, ויש צירים, והצירים הולכים להתגברים. סבלי משיח. יש פתיחה 1 סנטימטר, 2, עד פתיחה 10. נגד 10 מאמרות, 10 הדיברות, הסוד העשרוני של התנך, עד הלידה, לידה של הגאולה. צריכים להכין את עצמנו. וזה נכון, זה בא עם כאבים, כי הלידה זה לא דבר, זה בא נכון, האישה שיושבת על המשבר, זה לא משחק. יש פה לידה חדשה של דבר חדש, של עולם חדש, אבל לא סדר עולמי חדש, סדר עולמי חדש אלוקי, לא... לא, סדר עולמי חדש של הרשעים, כן, של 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 רשעים ירשו ארץ, לא, צדיקים ירשו ארץ. ואני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, תראה, ה-G5 שמדברים על זה, זה כאילו, כביכול ככה הם חושבים על העין של לוסיפר, על הטכנולוגיה לשלוט במודיעין זמן אמת, לדעת כל רגע נתון, הכל על כולם. וגם אינפורמציה, גם השקפות עולם, גם איפה הוא נמצא, גם הכל דבר. גם מי מורד בדיקטטורה, מי לא מורד בדיקטטורה, מי יודע, בארצות הברית יש התפרסמו גם כן צבעים בעניין הזה. מי צבע כחול, מי צבע אדום, מי צבע צהוב, מי נגד השלטון. מי מיועד ל... אבל אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחרת. עזוב לרגע. את מה שאתה אומר, G5, כן, סליחה, את לא G5, את ה-Q,
אמרתי, זה משיכות שקר, שמי שהמציא אותה זה הקבל בעצמו, רוצה להפיל את האנשים שאמינו, עוד פעם, שמים את האדם במרכז, משכיחים את אלוקים, אלוקים לא בתמונה, ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אל תטעו, אנחנו בדור שלפני הגאולה, אנחנו צריכים לשים את אלוקים במרכז, ואנחנו צריכים להבין שרק הישועה תבוא רק ממנו, ולא לפתוח בנביאי ומשיחי שקר מסיבה אחת, כיוון שמי שימציא לכם את זה, זה פשוט מאוד, זה הקבל. יש מצב שאנחנו מתכננים לעשות משהו של הולוגרמות וכל מיני תוך משחקים. נכון מאוד. לייזרים ולהוריד לנו משיח שקרי כביכול, כי הרבה יבלו. נכון מאוד. נכון מאוד. אז הנה, כבר הזכרת את זה, אני רק רוצה להגיד לו דבר אחד. אני שמעתי ש... כן, תוכנית של הולוגרמות, אני אגיד לדבר אחד, היה זה תמרון שהם עשו מעל ניו מקסיקו, של שני מטוסים, מטוסי F-16, ש... העיתונאים מקומיים ראו את זה, בניו מקסיקו ראו את התמרון וראו שהם יוצרים הולוגרמה של מריה, אמא של ישו בשמיים, תבין? אחר כך הם עשו אותם תמרון נוסף ויצרו הולוגרמה של צלחת מעופפת. עכשיו תראה, עם הולוגרמות אפשר להשתמש לכמה דברים. א', לביים התקפה של חוצנים על כדור הארץ וכביכול... בזמן מלחמה גם לבצע חיסולים. אבל, כן, בדרכים, בדרכי, עם קרניים, תדרים, כל מיני, אבל זה יראה, לא הם אשמים, אתה יודע מי אשם, התקפה של חוצנים. דבר נוסף, הם יכולים לביים את הדמות של משה רבנו מעל ירושלים, ואת הדמות של מוחמד מעל מכה, ושל ישו מעל רומא, וסיקן, ושל קרישנה מעל הגנגס בהודו, ושל בודה בטיבט. כי גם עכשיו אפשר לראות את זה, שהברית החדשה פה בארץ אצלנו, פתאום קמו לתחייה, פתאום ישוע הוא זה, מתחילים להפיע, אבל הם לא... אני כל, עוד פעם אני אומר, אנשים, אי אפשר שישוע, גם אלה שמאמינים שהוא המשיח, שהוא יהיה המשיח, כי הוא היה בתקופת בית המקדש, ומשיח יוולד אחרי בית מקדש. טוב, אני רוצה אבל להגיד, לא נרקרת לנישה הזו, אני רוצה להגיד ככה, תשמע, התוכנית של הקבל היא שליטה במזג האוויר. תאר לך שפתאום, אתה כבר עכשיו בדיסני, אתה יכול לראות שהם עושים הולוגרמות, יש מקום כזה שאתה עשה, אתה מניח את הנעמד שם על איזה פוטסטפס, שמים לך איפה לעמוד, ואז אתה רואה פתאום נמר מגיע אליך, תלת מימד, וזה נראה לגמרי אמיתי. אתה מושיט את היד, אתה יכול להכניס את היד פנימה לתוך ההולוגרמה, אתה רואה שזה אוויר. אבל פתאום אתה יכול לראות דולפינים קופצים לך מתוך הקרקע, זה כי הכל נראה לך כמו ים, וזה נראה לגמרי אמיתי. עכשיו, שליטה במזג האוויר, שליטה בהולוגרמות, אגב, יש להם באיזה כמה מאות שנים שהם לא מגלים אותה, אבל יש להם כביכול, הם מנסים לביים התגלות אלוקית. כאילו לחכות את מעמד הר סיני על ידי טכנולוגיה מתקדמת כדי ליצור דת עולמית אחת שכל אחד, גם ההולוגרמה הזאת וגם ההולוגרמה ההיא וגם ההולוגרמה ההיא, כולם יגידו את אותו דבר שהמשיח של כל הדתות של עומד להגיע. מי זה? מתרע. לא משנה, הם בחרו כבר איזה מישהו. כן, אבל יש איזה... אין להם שם כמה סיפורים. אבל... האיש הזה שהם יבחרו אותו, הוא יהיה המשיח של כל הדתות, וכשהוא יגיע בעצם, הוא יביא את כולם לאן? ללוסיפר, לדת שהם רוצים, הדת העולמית שהם רוצים ליצור בעולם. עם מה הם יעשו את זה? עם פנטזיות, עם טכנולוגיה מתקדמת, יש להם יכולת לשלוח תדרים, אז אתה לא יכול לדעת גם כן, אתה כאילו אתה יכול לשמוע את זה בתוך... עיניים להם ולא יראו, אף להם ולא יריחון, אוזניים להם ולא ישמעו, לשם הביאו אותנו חברים, שימו לב. כן, המטרה היא שכביכול לשדר לאנשים בתוך המוח, כאילו שהם שומעים איזה קול, והם כאילו יש להם איזה, יש להם טכנולוגיה מתקדמת, וכאילו אתה תשמע כאילו מסר או התגלות אלוקית ולהוביל את האנשים. לכן צריך להיזהר מאוד, מתרמיות מהזה, ולא להאמין לשום כלום, אנחנו כבר יודעים, האמת כבר ניתנה, איך אומר הפסוק בספר דברים, לא בשמיים מי, אמר לנו מי יעלה לשמיים, יורידן עלינו ונדעיה, היא כבר ירדה מזמן, התורה ניתנה, היא פה, היא אצלנו, היא כבר קיימת כאן, אמת מארץ תצמח,
אל תחפשו, לא יודע מה, שיגונות. לא, אם בפיך או בלבבך לעשות אותו, התורה כבר ניתנה במעמד הר סיני, במשך כל ההיסטוריה איתנו, עם ישראל שורד את ההיסטוריה שכל האימפריות מתמוטטות, וכל האימפריות ששלטו בכל העולם לא קיימות, איפה האימפריות האחרות, ועם ישראל שורד נגד כל חוקי הטבע, כי הוא לא קיים הוא קיים בניגוד, הקיום שלו הוא קיום שהוא מעבר לטבע, זה הוקטור האלוקי בתוך ההיסטוריה האנושית, זה הלפיד הבוער. עכשיו, וגם אחת, אגב, אחת, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הלך צרפת, לואי 14, אני חושב, זה שאפם לא התקלח, שם בוסם כל הזמן, פחד ממים, היה לו יועץ לענייני מדע, פסקל. אז הוא שאל אותו, תגיד לי, תן לי הוכחה שאלוקים קיים. אבל מה זאת אומרת, מה אתה, אנחנו כמדענים, אנחנו כל הזמן מחפשים חוקיות בטבע, אנחנו חייבים להניח שיש תכנון תבוני, אחרת מה אנחנו מחפשים? בואו, לא נעשה שום דבר, לא נחפש כלום, אם הכל נוצר על ידי המקרה עיוור של הטבע, אז אין מה לחקור. אז הכל מקרי ואין סדרים ואין היגיון. אבל אם זה נוצר על ידי מתכנן, אז יש פה תכנון תבוני, אז לכן יש פה סדר בבריאה, אז לכן אנחנו חייבים להניח שיש מתכנן, אם יש תוכנית, ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את התכנון התבוני. לא, לא, עזוב את זה, אני מכיר את זה, תן לי הוכחה יותר חזקה. אתה רוצה הוכחה חזקה? היהודים. היהודים. היהודים האלה. הקיום שלהם בהיסטוריה הוא בלתי מובן. חד משמעית. מה עבר? לכן הקדוש ברוך הוא אומר בתנ"ך, אתם עדיי נאום השם ואני אל. איך אני אל? אני אגיד לכם איך אני אל, אומר הקדוש ברוך הוא. תקלו על היהודים. הקיום שלהם, הם עדים, הנה, עצם הקיום שלהם זה עדות. לכן תדעו לכם, בדיוק, לכן הקבל תמיד רוצה לחסל את מי? את היהודים. בדיוק. כי הוא נלחם, יש לו מלחמה, לעמלק יש מלחמה עם הקדוש ברוך הוא. מלחמה להשם בעמלק. מדור דור, למה? כי המלך יש לו מלחמה עם הקדוש ברוך הוא. אז בגלל שיש לו מלחמה עם הקדוש ברוך הוא, עם האידיאולוגיה, הוא רוצה לחסל את הנציגים שלו, האדמה, כדי שלא יהיה קשר בין המין האנושי לבין האלוקים. אז אבל אני רוצה לחזור לרגע, אלינו לישראל, ואנחנו התפשטנו כרגע לגלובוס, ודיברנו על ארגון הבריאות העולמי, ועל טראמפ, ועל הקיו, איפה אנחנו כאן? ישראל, אנחנו לרגע למטה, אני רוצה להעיר את רוחכם לבעיה המקומית. יש לנו כאן, בתוך ישראל, כן? יש לנו את ה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אהרון ברק הביא את הרעיון הזה של ויש פה איזה פרקליטות שבתוך הפרקליטות, כמו שנקרא, של רוב שופטי העליון, רוב שופטי במדינת ישראל, הם מקושרים לקרן ישראל החדשה. יש לזה הרבה ראיות. מה הם מנסים להעביר פה? בואו ננסה להבין, מה האג'נדה שלהם? האג'נדה שלהם זה מדינת כל אזרחיה. הם סבורים שלא הרוב יחליט, או למרות שיש פה דמוקרטיה, לא ההמון הנבער מדעת יחליט, מה טוב להם, הם לא מבינים מה טוב להם. אנחנו האליטות מבינים מה טוב להם. רוצים פה מדינת כל אזרחיה. בעצם, הם רוצים להוביל את זה, אפילו בכפייה. זה מה שנקרא אקטיביזם שיפוטי, כן? והפיכת המדינה למדינת כל אזרחיה, כי היא תואמת סדר עולמי חדש, אז סדר עולמי, אז מזרח תיכון חדש, והחונטה הזאת היא חונטה פוסט-ציונית, שמובילה לפתרון הסופי של מדינת היהודים, מדינת ישראל, כמדינה יהודית. ותשימו לב שמה שקורה זה שכל מה שמביאים לפה, לישראל, גורם כל מיני כיוונים, אני לא רוצה למנות ולא רוצה להישמע שצדיקים בכל המדינות ובכל הארצות, אבל מדינות חבר העמים, מדינת ישראל הביאה גורם. שבוודאי הם מביאים כרגע, וגם ברוטר וכל מיני מקומות כתבות אנטישמיות, ומנסים ללבות את השנאה ואת הפלגנות כאן. אבל אנחנו חייבים להיות מאוחדים, כיהודים חייבים להיות מאוחדים. חייבים לדעת שיש פה גורם שהוא חבר החוצה,
דרך הקרן ישראל החדשה, לאיחוד האירופי ולאידיאולוגיות של גויים שרוצים לקדם פה מהלכים ובוחשים פה בעיסה פנימה כדי לעשות פה שינוי דרמטי ממדינה יהודית דמוקרטית או דמוקרטית יהודית, לא משנה איפה תניח את, את ההגדרה הזאת, למדינת כל אזרחיה שמוחקים פה את היהדות. ולכן יש להם עניין פה גם דרך התקשורת איפשהו להשתלח במה? ליצור, ללבות את, את הסלידה מהדת. אתם, אסור לכם להיות קורבנות לזה. לקרבון התקשורתי הזה של לנסות להסליד מהיהדות. זה לא סתם שאנשים מתרחקים פה. אתם יודעים, הרבה ישראלים אומרים לי, יצאנו לחוץ לארץ, שם חזרנו בתשובה. למה? שם אין את התקשורת המסיתה נגד הדת היהודית, הדת בישראל, בישראל, אתם מבינים? פה אתם נתונים תחת תקשורת שהיא מונחת אג'נדה. וזה ברור לי שזה תואם מאוד מאוד את ה-CFR והאג'נדה של ה-CFR, שמנסה ליצור סדר עולמי חדש, מזרח תיכון חדש, מדינת כל אזרחיה, זה חלק מהאג'נדה, ומי שיוצאים מהכוח אל הפועל את ההחלטות של ה-CFR, זה ה-CIA. ה-CIA פה דרך כל מיני גורמים, כל מיני גורמים, ינסו לאכוף את האג'נדה בתקשורת של מה? של, של... הם יכנינו את זה בצורה אגבית. ואני אגיד לך, אני לא פעם ולא פעמיים שמעתי, שמעתי אמירות כאלה ופשוט הזדעזעתי לשמוע שמדינת היהודים ככה מדברים וככה מתייחסים לדת היהודית, שזו הזהות שלנו ששמרה לנו במשך אלפי שנים. אנחנו, אם אנחנו לא נתלכד סביב הזהות היהודית הטהורה שלנו ונפגין אהבת ישראל לכל הציבורים היהודיים כמדינה יהודית, אז מי שינצח פה זה החונטה, שתהפוך את זה למדינת כל אזרחיה ותביא לפה הרבה מסתננים ערבים, והרבה מסתננים נוצרים, והרבה בעלי דתות אחרות שינסו, הם נסו פשוט לשטוף את, את המדינה, בסופו של דבר להפוך אותה למדינת כל אזרחיה. והסכנה הזאת, כפי שאמרתי, הם יהיו מוכנים לעשות את זה בצורה, בדרכים שונות ומשונות, בין אם זה, איך אומר שר המשפטים, הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, זה ברור, בראש העומד אהרן ברק, שהוא בעצם העביר את, את הרעיון הזה של אקטיביזם שיפוטי. אנחנו יודעים על הקשר בין הקרן ישראל החדשה לבין שופטי הבג"ץ, ואנחנו גם יודעים מי תרם את הבניין של, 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 של בית המשפט העליון, שזה בעצם האילומינטי. אז מה אנשים לא מבינים? כמה פתאים אנחנו יכולים להיות? הם מובילים פה לפתרון סופי של אליטות שסבורות שהן יודעות מה טוב לנו. הם החליטו שהם הנאורים. זה מה שאני מסביר כל היום בסרטונים שלי. זה כל מה שאני מנסה להעיר את הציבור ואת ה... תבינו, הם קוראים לכם ציבור. אנחנו קוראים לכם אנשים, בני אדם. ציבור זה צי של בורים. כל היום מחליטים בשבילכם מה לאהוב, מה ללבוש, איך להיראות, מה נכון, מה לא נכון. הם מחליטים. גם אם זה לא נראה לכם נכון, אתם מסכימים עם זה. כי הרגילו אותם. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד, שתדע שרוב עם ישראל זה אנשים מאמינים. רוב עם ישראל זה אנשים שנכון, שיש להם את הנקודה היהודית ואת הניצוץ האלוקי בתוכם. ועם ישראל הוא עם קדוש. אבל שימו לב, יש פה הסתה מכוונת ומגמתיות שהיא באה ממקור אחר, ממקור זר, מבחוץ, מהעם הנוכמי, מנוכלים, מזדים ארורים שמנסים פה ליצור מהלכים, מנסים לתעתע בציבורים שלנו ולהסיט, להפריד, בשיטת הפרד ומשול של רומא, בין הציבורים. מפלג, הפלגנות הזו, ולכן אנחנו אסור לנו, אנחנו צריכים גם חילונים להילחם למען חרדים, וגם חרדים להילחם למען חילונים, למען אחדות, למען אהבת ישראל, ולהבין ש... תראה, זה נכון שאני סבור שדיברו על בני ברק ועל מה שקרה, צריך באמת לדאוג לבריאות הציבור, ובאמת ישנם אנשים פה שעושים את הכל, מנסים להכניס לבידוד כדי לדאוג, כי יש פה בעיה, יש פה באמת בעיה. לא נותנים, אנחנו צריכים לדעת שלא נותנים קרדיט לאילומינטי בשום דבר, אפילו לא לומר, לא, הקורונה זה לא נכון, הקורונה זה כן נכון.
הם גם G5 וגם קורונה וגם הפולט כלכלית וגם וקסים, והם עושים הכל, יש להם פילוח של איך מגיעים ל-90%. זה לא נכון להגיד, לא, זה רק G5, זה רק, וזה לא קורונה. זה גם קורונה וזה גם G5, וזה מכפלות כוח, כי ה-G5 עוד מעצים את הבעיה. עכשיו, כשבאים פה אנשים ואומרים לכם, ואומרים לאנשים להיכנס לבידוד, זה נכון, צריך להיזהר ונשמרתם עוד לנפשותיכם וגם לא תעמוד על דם רעך, וזה גם התורה מצווה אותנו, וצריך לכבד את זה. אבל אני אגיד לכם מה קורה. לא זה, באמת יש אנשים שמתאמצים בשביל לטובת עם ישראל וגם לטובת החרדים. יש פה תקשורת מסיתה. תקשורת מסיתה שמקבלת אג'נדה. אג'נדה, לא כל התקשורת, אבל חלק מהתקשורת שכולכם יודעים על מה אני מדבר, אני לא צריך לספר, יש פה מגמתיות שהיא קשורה גם כן לפרקליטות שבתוך הפרקליטות, היא עובדת ביחד, זה אותה יד, זה אצבעות ביד, באותה יד. כמו שאומר פייגלין, אם שמעתם פעם את התיאור של פייגלין, איזה אצבעות הם, איך הוא מחלק את הרשויות השונות של החונטה בישראל, איך הם איתכם מתפלג, אבל הם עובדים בצורה מונחת כדי להרחיק, ובואו נסביר את זה רק בצורה פשוטה. מי הקים את מדינת ישראל? מי תמך בהקמה? האומות המאוחדות עשו הצבעה? יפה, עשו הצבעה. מי הקים את האומות המאוחדות? הבונים החופשיים, נכון, והם לא כיוונו את הדברים, הם מכוונים את הדברים לפי התורות שלהם, לפי, אני אמרתי את זה בפעם הקודמת, הייתה להם תוכנית כזאת שמיד אחרי מלחמת העולם השנייה תקום פה מדינה. זה מופיע בספרים של אלברט פייק בדרגה 33, בספר משנת 1889, שהוא כתב Moral and Dogma, והוא כותב את זה. זה חלק מהתוכנית שלו, הוא לא נביא, הוא המסרטט, הוא האדריכל שלהם, הם פועלים לפי תוכנית. אז הם תמכו בדוד בן גוריון שהיה בונה חופשי, ויצחק רבין שהיה בונה חופשי, ושמעון פרס שהיה בונה חופשי, וז'בוטינסקי שהיה בונה חופשי, ועוד הרבה דברים אחרות שאנחנו מכירים אותם מהציונות החילונית. ורבותיי, המטרה שלהם לא הייתה להקים פה מדינה שיש בה יהדות, לא. הציונות החילונית לא קמה ככה, היא קמה כדי ליצור כאן זהות חדשה שהיא נוגדת את הזהות היהודית. נכון, הציונות הדתית זה משהו אחר. הם רצו לחבר את זה לזהות היהודית, אבל זה שתי זהויות שונות לחלוטין. וצריך לדעת שהציונות החילונית קמה נפש כדי לביקור את הזהות העתיקת היומים שלכם, של בני אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה מדורי דורי דורות. כדי ליצור כאן עם חדש, עם חופשי בארצנו, של בונים חופשיים. והנקודה, החלום שלהם היה, איך אומר דוד בן גוריון, שהדם שנשפך באירופה, זה השמן בגלגלי הרכבת של מדינת ישראל. ופה הוא היה סבור שתוך דור אחד או שני דורות, ימצאו חרדים במוזיאון. זהו. אבל זה לא קרה, כי יש פה אלוקים ואלוקים. את מגשים את נבואותיו על הגב שלהם. אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, ואתם הרי ישראל, אנשיכם תיתנו, קריכם תיסה, לעמי ישראל תקרבו לבוא. הם שלהם תוכניות רשע, והוא רוכב על תוכניות הרשע שלהם, הם מגשים את נבואות התנ"ך שלו, על הגב שלהם. ומוביל את המהלכים, והם לא בעלי הקרדיט, בעלי הקרדיט זה למעשה הקדוש ברוך הוא, שהם מנסים לעשות משהו הפוך, לבולל את עם ישראל במשפחת העמים, אבל וליצור עם חדש, לא, מבחינתם אפילו, לא יודע מה שהחרדים שם יסיימו אתכם באירופה, זה היה טוב להם, שלא יבואו לפה, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, יש פה, טוב, אנחנו צריכים להתעורר להבין שהכוונות של ראשי הציונות ושל השמאל, של השמאל הנאור הזה, האליטות, האילומינטיות האלה, מה זה אילומינטי? המוארים. הם יכולים לתת מה, מוארים, הם יחליטו עבור הציבור, עבור העם, מה טוב להם, והם יחליטו שפה תהיה מדינת כל אזרחיה, ופה תהיה מדינה בלי דעת לחלוטין, והם חכו את הדעת. אז ודאי שיש, לצורך העניין, הם גם השתמשו במניפולציות תקשורתיות. אני גם לא יודע בכלל אם כל המרידה הזאת שיש עכשיו במאה שערים, של כל של החזרים האלה, אם מאחורי זה אין גורם כלשהו שהוא מציס בכוונה תחילה. ייתכן מאוד
שנסה להציץ אותם בכוונה כדי שאי אפשר להיכנס בהם יותר ויותר בזה. ואנשים האלה הם אנשים תמימים. אנשים תמימים ואולי שאפשר לעשות עליהם מניפולציות. כי אם רוצים באמת להיכנס בהם עד הסוף, אז אין בעיה, אז אפשר להמציא גם את התירוץ איך. אנחנו צריכים להתעורר למשהו הפוך מזה. להבין שאנחנו רוצים פה לא המדינה כל אזרחיה, ולא שיביאו לנו לפה גויים, ולא שימחקו לנו את הישות היהודית ואת הזהות שלנו, אלא שאנחנו רוצים להתחבר לזהות היהודית שלנו, רוצים לאחד את העם שלנו, סביב אהבת ישראל, אהבת חינם, ולהילחם בזהות בדויה, וזהות שלא הלך להם, אז אתם עכשיו מתעוררים עכשיו לשנות את הצופן הגנטי של מדינת ישראל, ליצור פה מדינה כל אזרחיה, שאסור לנו לשאת את זה. אתם מבינים מה שאני אומר? פשוט צריך להתאחד ולהבין שזאת... למשל, אתם דוגמה קטנה. אני התעסקתי בהצלה מקלטות. הצלה מקלטות של כל מיני... גם מדתות אחות לאנשים שהתבילו אותם לנצרות. אני גם רוצה. טוב, צריך טיפה ידע בתחום, שאפשר לעשות את זה בצורה, אני התעסקתי בצורה יותר תיאולוגית, עם דיבייטים, עם וכחנות, כתבתי ספרים, כתבתי 6 ספרים, הפתחה של רומי חלק 1 ו-2 זה נגד הנצרות, וגם סתירות בקוראן, אז יש לי ספר מסודר שנקרא בעולי קידר עם כל הסתירות בקוראן וכל הספר שנקרא 5 אבני הקלע נגד 5 תקתות השונות. אבל מה קורה פה? נותנים אפשרות וחופש פעולה לכתות לפעול במדינת ישראל ואין חוק נגד כתות. ולמה? כדי להשמיד את הקרקע מהמונופול של היהדות האורתודוקסית. מה העניין? כל דבר טוב, העיקר שנמוטט את הדת היהודית. אז בוא ניתן לכולם לפעול. אז בוא אפילו נקים את קטסינטולוגיה ונבנה להם שם איזה בניין מפואר שם ברוטשילד. מה אכפת לנו? העיקר, יש שם 30,000 ישראלים, היום כנראה זה הרבה יותר מ-30,000. זה אפילו נתונים ישנים. כל מיני אנשים עבודים שפשוט אין להם הדרכה נכון, בחיים. למה אבל נותנים חופש פעולה לקטות כדי להשמיט את הקרקע וכל מה שאפשר. אז פה יש פה מלחמה בעורמה בשם הדמוקרטיה, בשם הניסיון, כפי שאמרתי, להרער את המונופול של היהדות שנמצאת בקרב שהיא אהובה רוב עם ישראל, ושהיא בעצם הזהות של עם ישראל, ושבגללה הוא נמצא פה, כעם. אחרת הוא לא היה, כעם. צריך להבין את זה, עם ישראל לא היה עם, היינו מתבוללים מזמן בין הגויים, והיינו, מה ששמר לנו זה הזהות היהודית שלנו. מה אנחנו היום שמרנו במדינה אחרת? טוב, תראה, אנחנו היום לא היינו בכלל על המפה כיהודים, היינו בכלל... חלק מהאמריקאים, חלק מה, לא יודע, מההולנדים, כולם מתבוללים בכל מיני כיוונים, לא היו נשארים כעם בכלל. מה שדיבק אותנו, מה שאיחד אותנו כעם, זה הזהות היהודית שלנו, ששמרה לנו במשך 3,300 שנה. אם אנחנו לא נשכיל להבין שסביבה אנחנו מתאחדים, לפחות לכבד אחד את השני, ואת הרכה כמוך, השורש הבסיסי ביותר, שני דברים, אני השם אלוקיכם אמת, השם, אלוקים, ואת הלכה כמוך. אנחנו לא מתאחדים סביב העניין הזה להבין את הזהות שלנו, אז פשוט מאוד, יהיה פה טייק אובר. מה זה הטייק אובר? כן, החונטה, האליטות, הפרקליט של בתוך הפרקליטות. פשוט תשתלט פה על כל הזה, תיצור שינוי בצופן הגנטי של מדינת ישראל, ואנחנו נמצא את עצמנו בסופו של דבר חלק מתוכנית גדולה של האילומינטי, כי הם בעצם חברים שלהם. טובים? וזה הכל, זה הערב רב פה. הערב רב היום שולט בנו, שולט בממשלה שלנו, שולט בתקשורת שלנו, הכל זה ערב רב, חד משמעות. אני רציתי רק... אני יכול להזיק ליהודי אחר. אני רק רציתי לומר שבאמת הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, אני רציתי להקריא לכם את זה, תנו לב, אמר רבי חמא בר חנינה, אין בן דוד בת שתכלה מלכות הזלה מישראל, שנאמר ואחרי תזלזלים במזמרות. אומר רשי, אני מקריא לכם את הרשי, עד שתכלה מלכות הזלה, עד
שלא תהיה להם שום שלטונות לישראל, אפילו שלטונות קלה ודלה. תשמע, זה לכאורה נשמע מפחיד, אבל זה נותן מקום למלכות בית דוד לקום, כי מהמלכות הזאת לא תקום מלכות בית אחרת, שהיא כלי שרת בידי כל מיני כוחות אחרים. אבל אנחנו מחכים למלכות אחרת. אגב, שים לב, אמר רבי שמלאי, משום רבי אלעזר ברבי שמעון, אין בן דוד בת שיכלו כל שופטים ושוטרים מישראל, שנאמר, ואשיבה ידי עלייך ואצרוף כבור סיגייך, ואשיבה שופטייך. שים לב, שלושת רשויות השלטון, כפי שאמרתי, גם אמרתי את ההרצאה הקודמת, לא יהיו. יהיה פה, שיהיה סדר עולמי. אז הם לא יהיו. יהיה פה סדר של שלטון, שלטון עולמי. וזה בדיוק מה שהגמרא אומרת, במסכת סנהדרין, היא ממשיכה ואומרת, כן, אמר, הנה, אמר רב, אין בן דוד בא, עד שתתפשט המלכות. איזה מלכות? מלכות אומרת שאנחנו מדברים על הסדר עולמי חדש. על ישראל 9 חודשים. למעשה, במקום אחר מופיע, עד שתתפשט המלכות בכל העולם כולו 9 חודשים. למסכת יומה. אז אנחנו, מה שאנחנו רואים פה זה דבר אחד. רואים שזה מופיע, חז"ל ידעו, הם ראו, הם צפו את העתיד. אחד מהדברים שאנחנו יכולים להיות בטוחים שאנחנו נמצאים בדורו של משיח, בדור הגאולה האחרונה, הגמרא אומרת מפורש, אתה רוצה לדעת אם אתה נמצא בזמן הקץ? כן, אתה יכול לדעת. שימו לב, ואמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה. שנאמר, ואתם הרי ישראל, אנתכם תיתנו, תריכם תיסעו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. מה זאת אומרת? ארץ ישראל, במשך 2000 שנה, כן, שנאמר, ושממו על אויביכם. זו בשורה טובה, שגם אויבים שיבואו לפה ונסו להפריך את השממה, אחרי שאתם תצאו לגלות, היא לא תיתן את פירותיה לאויבים שלכם. היא נאמנה, היא ארץ נאמנה, היא תיתן את פירותיה רק לכם, אתם, בני ישראל, הבנים שלה, כשאתם תחזרו. ואנחנו רואים פה תופעה היסטורית, תסתכלו על ההיסטוריה, ארץ ישראל שוממה במשך כל ההיסטוריה, ולמעשה, מאז החורבן הבית השני, והם לא צריכים להפריך את השממה, למרות שהיא מרכז שמקשר בין שלוש יבשות, בין אפריקה לאסיה, לאירופה, זה ציר מרכזי, ולכאורה כאן המנחר היה צריך לפרוח, אבל פה ארץ ישראל שוממה היא חתומה ומרחפת עליה גזרה קדומה של הקדוש ברוך הוא, ולכן היא לא נותנת את פירותיה עד שמגיעים עם ישראל לאחרית הימים בדור שלנו, ואתם הרי ישראל, עמכם תיתנו, פריכם תישאו לעמי ישראל, אנחנו מצליחים להפריח את השממה, יקרבו לבוא, כי, ואין לך קץ מגולה מזה, אנחנו נמצאים בתקופת הקץ. ואנחנו צריכים להתעורר, אנחנו צריכים להבין שהנה אוטוטו תכלה פרוטה מן הכיס, ואת אותו לא תוכלו לשלם, נגיד לכם קורונה, אות אותו זה רק עם שבבים, אות אותו זה יכפו אותנו עם מה? עם חיסונים. חיסונים זה השלב הבא, אתם תראו, שבבים. קרוב. בכפייה, כפי שמנסים. אני מפחד שזה קרוב. אני חושב שאנחנו חייבים להתאחד כבר ולהתעורר כבר עכשיו, פשוט להתעורר, כאילו, די, זהו, יודעים את האמת, כאילו. תתעוררו מהחלום בלעות שחייתם עד עכשיו, שקראתם לזה חיים, כאילו. אני חושב שבאמת, כל אחד מכאן, אני רוצה, אני לא יעריך יותר. תחיית המתים, זה אשכרה, תחיית המתים, להתעורר מהחלום בלעות הזה, זה. כן, אגב, אנשים אומרים לי, אתם, מה, אתה לא פוחד לדבר? אז אני אגיד לכם דבר אחד. שואלים אותי, מתקשרים אליי כמעט 3 פעמים ביום אותה שאלה. אתה לא פוחד? אני אגיד לכם דבר אחד. אברהם אבינו נלחם נגד נמרוד. נמרוד היה סדר עולמי ישן. הוא גם כן טען שהוא... הוא אלוהות, וכולם יעבדו אותו, והוא רצה, והוא בעצם בונה המגדל. אבל אבנר אומרים מגדל, זה המגדל, המגדל זה סדר עולמי. ואברהם אבינו נלחם בו, כדי להוכיח את השקר שלו. ונכון, הוא לקח את אברהם אבינו, שם וזרק אותו בגבשן האש. הקדוש ברוך הוא הציל את אברהם אבינו. משה רבנו גם כן נלחם בפרעה,
חושב שפרעה לקח אותו ואחרי שהוא טמן את המצרי בחול, אז הוא לא לקח אותו, אז הוא היה משפט מוות, הוציא אותו להורג. ויש ברוך הוא ציין למשה רבנו שכשהניפו עליו את החרב כדי לערוף את ראשו, הצבורה הפכת וכולם שם הוקו בסנדרים והתעברו ולא ראו אותו ופשוט ברח. ברח יצא ממצרים וניצל. כשנלחמים את המלחמה של הקדוש ברוך הוא, אני אספר לכם, דניאל, גם בתקופת בבל, הרי הוא התפלל שלוש תפילות ביום, פתח את החלון והתפלל שלוש תפילות ביום, זה נגד האג'נדה של נבוכדנצר מלך בבל, שמה שהיה לו בראש זה מגדל בבל. זה עוד פעם, זאת אותה אג'נדה של הפירמידות של, של, של מצרים ושל נמרוד עם האב ריבר לנו עיר מגדל, שבונה המגדל. זה אותו דבר. את אותה אידיאולוגיה, הם ממשיכים את אותה אידיאולוגיה. ושוב פעם, כשהם רואים אותו מתפעל לאלוקי השמיים ולא משועבד לאותר לבני אנוש ולאדם ששם את עצמו במרכז במקום אלוקים, והוא מתפעל לאלוקים של פילוגם, הם נועצו עליו כדי שהמלך שכל כך אוהב אותו, למחות נצר, כמו יועץ המלך, שיקח אותו וישים אותו בגובה הריות, ושם אותו בגובה הריות, הם העלו לו כל מיני עלילות. ובסופו של דבר, הוא לא עושה את מאמר המלך וכו'. ובסופו של דבר, כי המלך אמרו לו, תגזור שלו, אין שלוש תפילות ביום, אסור להתפלל. ואז הוא פשוט ראו אותו מתפלל למרות הכל, אל שילון אבל המלך, המלך לא הייתה ברירה שם, כי למרות שהוא אהב את דניאל, אבל מכיוון שמוצא שפתיו של המלך הוא צריך לשמור, אחרת הוא יבוזה על ידי השרים, והוא לא יכול לעבור את דברו, אז הם הכריחו אותו לזרוק את דניאל לבור. דניאל, בגובה הרעיות הרעיות לא טורפים אותו. הם ראו צלם אדם, כי הוא צלם אלוקים, שאין בו רשע, שהוא הכניע את היצר הרע שלו לחלוטין, שהוא צדיק גמור, שאין בו רע בלב. ופשוט הם לא יכולים לטרוף אותו, כי הם חיות לא טורפות אדם שלם, שיש בו צלם אלוקים. רק מי שאין בו צלם, מי ששר צילו, מי שצלם אלוקים שר ממנו, שהוא... שיש בו רשע. ופשוט מאוד, הם יושבים סביבו, וכאשר המלך בא ובודק, בא לבדוק אחרי כמה יום יומיים דניאל, הוא צועק דניאל מרוב פחד, הוא אוהב אותו. הוא עונה לו. הוא לא אמין איך הוא חי שם. זה הרעיות מורעבים. אז מה אמרו לו השרים שלנו? באמת, אתה יודע, הרעיות הם לא היו רעבים, בגלל זה הם לא טרפו אותו. אז אמר לה, אז אמר להם, המלך, טוב, בסדר, בוא נבדוק אתכם, בוא נראה באמת אם הרעיות לא רעבים, הוא הכניס אותם. אם הם אפילו לא הספיקו להגיע למטה, כבר הרעיות טרפו אותם, קפצו אליהם. אז כבר, דניאל גם כן ניצל מגובה הרעיות. חנניה, מישאל ועזריה, שלא רצו להשתחוות לצלם של נבוכדנצר, ניצלו שם בתוך האש. זה לא מלחמה שלנו, זה מלחמה שלנו למען השם. ומלחמה להשם בעמלק, ומי שנחם את המלחמה של השם, השם צריך להציל אותו. וזה כבר עניינו. אם כן הציל או לא הציל, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו, גם אם ננצל, גם לא ננצל, במסירות נפש, למען הקדוש ברוך הוא, למען כבודו בעולם. אבל ברור לכם שאתה נלחם, לא את המלחמות הפרטיות שלך, מלחמה של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא פה מתראה. אם אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, שמסרו נפשם, כל אחד מהם מסר נפש במקום אחר, ושל דוד המלך שנלחמו גוליית, ויש לנו משהו ב-DNA שלנו, אנחנו לא ערב רב, אז חייב להיות לנו גם כן איזה מסירות נפש למען האמת. כשאני רואה, אני רואה שהרבה הרבה אנשים, כן דתיים, לא דתיים, לא משנה, השקר עכשיו תחווה עולה ונורא מרגיז אותם. והנשמה היהודית שלהם בוערת, ואני קצת יהודי נדלק, והם פשוט מתעוררים להבין ש... אתם יודעים, ככל שהערב רב שם יותר שקר ויותר מנסה לרמות את עם ישראל, עם ישראל מתעורר יותר. למה הוא מתעורר יותר? כי הוא רואה, הגזמתם, שאתם משקרנים, אתם רמאים, אתם רודפים את מי? את האמת היהודית, את האמת שהקדוש ברוך הוא, את עבדיו ונביאיו וציבותיו של הקדוש ברוך הוא, אז הם מתעוררים לזה ומזדעזעים. אומרים, רגע, מה קורה פה? זה לא יכול להיות. אז הם מתעוררים להבין את האמת. אני אומר עוד פעם, גם חרדים צריכים לעשות תשובה. זה חד משמעית. זה כולם צריכים לעשות תשובה. אין אחד שהוא נקי. פה הרבה חרדים צריכים לעשות תשובה, ואהבת לרעך כמוך ולאהבת ישראל.
וכולם צריכים להתעורר. כולם. מי שחושב שהוא נקי, אז עדיין שיבדוק את עצמו. בשביל זה הקדוש מכניס אותנו לחדרים, כדי שבועמי בחדריך כנסו לחדרי הלב, וכל אחד שיבדוק את עצמו. זה כולל אותי, זה כולל אותך דני, זה כולל דניאל, זה כולל את כולנו. אנחנו כולנו צריכים לבדוק את עצמנו, כולנו צריכים לעשות תשובה לפני הגאולה, ולהכין את עצמנו לעולם אחר. מידות, חברים, כשהוא אומר תשובה, זה לתקן את המידות שלכם, המידות שהם יצרו בכם במהלך כל כך הרבה שנים, על ידי הטלוויזיה ועל ידי הרשת ועל ידי זה שהאמנתם בבני אדם, והלכתם אחרי בני אדם ושכחתם את הבורא, זה שמקיים אתכם ופשוט מעליכם כל רגע ורגע. חייבים להתעורר, עם ישראל, לעני האמיתי שלכם. את זה הם לא רוצים שיקרה לכם. אם אתם תגלו את הבורא, אתם תגלו את האמת לבד, אני מבטיח לכם. אם אני גיליתי אותו מהעולם שבאתי, גם אתם תגלו אותו, תאמינו לי. גם צריך לדעת דבר אחד, כפי שאתה יודע, הגויים, כן, וגרמניה, עצרו 6 מיליון יהודים. אסור לנו להאמין שהם עבדו על המידות שלהם, הם לא עובדים על המידות שלהם. זה לא, אין להם תורת מוסר כשמדברים על דילול האוכלוסייה ב-90%. זה רוצחים, שופכי דמים, זה אדום. והמלאק, אז מה הם עבדו ב-70 שנה? אז השיעורים, לא, זה משהו שקרה לפני 70 שנה. רבותיי, זה יכול לחזור לעצמו. זה יכול לחזור לעצמו. ויותר מזה, אני יכול לומר לכם חד משמעית, אמריקה וג'ורג' בוש, האבא ב-1955, לקח נאצים, כל להסגיר אותם לויזנטל ולהסגיר אותם למשפטי נירנברג הזה, ב-1946, להביא אותם משפט, כמו במשפטי נירנברג, משפט האומות, על פשעים נגד האנושות, לקח אותם, הביא אותם לארצות הברית, שינה להם את השמות, שינה להם זהות, נתן להם תפקידים, להקים את נאסא, להקים את ה-CIA, ומה אתם חושבים, שהאידיאולוגיות של הגרמנים לא נמצאות באמריקה, זה היום, זה מה שבוער מתחת לפני השטח, זאת האידיאולוגיה. הגרמנים הנאצים האלה שחיסלו אותנו בעצם, שולטים בנאסא ובכל מה שאתם מאמינים בעצם בטלוויזיה. ואנחנו מעריצים אותה, אנחנו זרקנו אבק, זורקים לנו אבק של זהב על אמריקה. זה בתוכנית הלמידה אצלנו, בעם יהודי, מלמדים אותם את כל על כל אנשי השקר האלה, שהם הופכים אותם פשוט לגיבורי על בחיי ילדינו. עכשיו תראה, הנקודה היא שבטלוויזיה, בתקשורת, זורקים אבק זהב על תרבות אמריקה, תרבות המערב, וכל כך מריצים אותה עם הטכנולוגיה ועם ה... לא יודע מה. שים לב לאן הם מובילים עם הטכנולוגיה. שים לב לאן הם מובילים את האנושות, לסופה, לקיצה. מה, עם נשק אטומי, ועם מרות חימוש, ועם... לאן התרבות הזאת מובילה? היא מובילה את האנושות לקיצה. אתה תחשב רגע במלחמת השלישית, מה קרה במלחמת העולם הראשונה? במלחמת העולם השנייה הייתה זוועה עוד יותר גדולה. עכשיו איזה נשקים יש? רק כך גפרו תצית מלחמה בין המדינות, ואולי אפילו, לא יודע מה, אולי רעה ומלחמות על אוצרות טבע בעידן של קריסה כלכלית. לשם הם מובילים. כן, זה חלק מהפילוח שלהם שלך לדילול לעולם. מספיק ניצוץ אחד בשביל להדליק יער שלם. אז מה יקרה פה, אתה מבין, עם נשקים כאלה שיכולים לחלות חצי עולם עם נשקים כאלה? התרבות הזאת מובילה בסופו של דבר את האנושות לאבדון. אנחנו צריכים להתעורר ולהבין שמי שברא את העולם, הוא גם נתן פתרון לכל הסיפור הזה, לכל הרשע האנושי שיצוף מתוכנו, מתוך האנושות עצמה, לא מתוכנו, מתוך האנושות עצמה. הוא נתן, הוא הקדים תרופה למכה. עם זו יצרתי לי, תראתי אספרו. הוא ברא את העם היהודי, כן, יצירה אלוקית. עם זו יצרתי לי. צריך לדעת, אברהם אבינו היה עקר. שרה אמנו הייתה עקרה. רחל אמנו הייתה עקרה. רבקה הייתה עקרה. האבות היו עקרים, אמות היו עקרות. מה קרה פה? הקדוש ברוך, בדרך טבע לא היינו אמורים להיות, עם ישראל לא אמור להיות על מפה. הוא עם לא טבעי. זה עם שאלוקים יצר אותו, למרות שבדרכי טבע הוא לא אמור להיות על המפה, הוא נוצר בדרך אל-טבעית, כי הוא בעצם שליח של הקדוש ברוך הוא על פני האדמות, משיח הלאומים, להוביל את האנושות לגאולתה. הוא קדים תרופה למכה, עם פחות הרשע השתלטו, העם היהודי שיצא ראשון מעבדות מצרים וראשון משואת אירופה,
הוא ראשון יוציא את העולם, כן, בגאולת עולם באחרית הימים, יורד דרך איך לצאת משואה עולמית ומדיקטטורה פרעונית של האילומינטי. כי הוא מודד בדנ"א שלו את הפתרון. אלוקים רוכב עליו ושכנתי בתוכם, הוא גם, וחבר הפתח אליהו, פתח אליהו הנביא, כי אנחנו רואים את זה לפתילה, לפתילה, עד חשיבת, ומיום עוד התחרב בית מקדשה, דהלנה בבית דילי, עד כנסת ישראל, עם ישראל, חשבתם שכשנחרב בית המקדש, אני, השכינה הקדושה, עלתה לגוון מרומים לשמיים והסתרקה מפה? לא, לא, לא. הקדוש ברוך אומר, אתם בגלות? השכינה בגלות. אני איתכם בגלות. ועכשיו תראה, קורה משהו אחר, דניאל, אני אומר לך משהו קצת יותר מיסטי, מתוך המיסטיקה היהודית, מתוך הקבלה היהודית. השכינה עוזבת כרגע את הגלות. כל מה שאתה רואה שיש יופי בעולם, אצל הגויים, והם יושבים ככה עם הרבה עושר, והם הרבה שלוות הגויים, למה אתה רואה שעכשיו פתאום העולם מתהפך? קורה משהו. השכינה ששכנה שם, שהייתה בגלות שמה, עוזבת והיא באה לארץ ישראל. היא תעלה לארץ ישראל ולכן, על ידי האחדות שלנו. היא עולה, היא כבר עולה. ולכן אתה רואה התמוטטות ברחבי העולם, אתה רואה פה מהפכות מסביב, ולמעשה כשעם ישראל, כשאנחנו נהיה בגלות, בגאולה, נצא מהגלות, נגיע לגאולה, אנחנו עכשיו בגלות תחת הערב רב, אבל כשאנחנו נצא לגאולה, אתם תראו את הפאר ואת ההדר אצל העם היהודי, ואת הדלות אצל הגויים. כאן יהיה הפאר וההדר והגלורי וכל הגלאמרס, כל היופי שאנשים מסתכלים אצל הגויים וכל כך מתפתים לתרבויות שלהם. זה בגלות. כשהשכינה בגלות, אז הם שבויה בגלות. אז כאילו הם נראים בבתי השן שלהם. אבל השכינה עוזבת את הגלות, היא הגיעה לארץ ישראל. ובציון תהיה הפלטה, פה תהיה הגאולה. כאן אנשים ינצלו. שם אנשים ירוצו ישר. כן? שם אנשים ירוצו ישר למחנות פמה קאמפס, ולא צריך להגיד לכם, ודיספוזיבל קופנס, וארונות קבורה שיש במיליונים במדיסון ג'ורג'יה וכל האזורים של המידווסט בארצות הברית. כאן תהיה הצלה, בארץ ישראל, לארץ הקודש, ארץ הנבואה, להחזיק בהבטחה אלוקית, בדבר השם, והבוטח בהשם חסד וסובבנו. סובבנו, חד משמעית. איך אני מתרגש שהגענו לימים האלה, שזכינו להיות הדור הזה, כמה, אני חושב על כל הדורות של הצדיקים שהיו, שאנחנו היום לומדים בספרים שלהם והכל, אני אומר, הם כל כך רצו להיות בדור הזה, להיות, כאילו הם עשו הכל בכדי לעורר אותנו בעצם, על ידי כל הספרים האלה. לעורר אותנו לאמת הזאת. זו זכות עצומה. אני אגיד לך, דניאל, יש פה סוד אדיר שמגלה הבעל שם טוב. הבעל שם טוב גילה דבר מבהיל. הדורות הראשונים היו כאלה דורות ענקיים, אתה יודע, אחרי תנאים היו יכולו להחיות מתים. הם לא היו, אפילו סיפורים על לפני 200 שנה, 250 שנה, שרבי יעקב אבו חצר היה צריך בסוף איזה משפט, כן, הייתה איזו אישה שבעלה הייתה, ממרוקו, עזרת מרוקו למדינה אחרת לחוץ לארץ, זה לא חזר. והחבר שיצא איתו כן חזר. אבל החבר הזה הגיע, חזר ונפטר. ורבי יעקב חצירה היה צריך עדות של לדעת מה קורה עם בעלה, אם היא נשארת עגונה כבר כמעט 10 שנים. לדעת מה לעשות איתה, לפתור אותה מהגינות. אז הוא רוצה לדעת אם בעלה חי או לא. אבל לא היה לו דרך לדעת, אז מה הוא עשה? הלך לבית הקברות, הקים את המת, ביקש ממנו עדות. תבין, התנאים היו מחיי מתים לפני 1500 מחיי מתים. אנחנו רוחניות בעולם, בגלל זה זה לא יכול לקרות. אבל יש פה משהו, אבל יש פה משהו אדיר שאני רוצה לראות לך סוד קטן שאנשים צריכים לדעת אותו. בדור שלנו, שאנחנו לא רואים ניסים כמו דור דעה שיצא וראה קריאת ים סוף וראה 10 מכות וראה שינוי טבע, דור שלנו לא חי כמו את התנאים שראו את הקדושה ואת רבי שמעון בר יוחאי ואת הניסים שהיו להם שם ואת היכולות שלהם שם. אז הדור שלנו דור
שנמצא בחושך. זה דור העקביים. דור כביכול העקב של האדם הגדול הזה של ההיסטוריה. אבל אומר הבעל שם טוב, תעבדו לכם. האדם הראשון חטא. ונכון, ככל שאתה מתקרב יותר לאדם הראשון, אז אתה מתקרב יותר לראש. כתר הבריאה, או כתר הבריאה, הוא יציר כפיו של אלוקים. כשאתה יורד יותר, מתרחק, מתרחק, אתה מתרחק יותר מהאדם האדם הראשון שנבנה, שנברא והיה בגן עדן מקדם. חי את השלמות הזאת שהשם ברא בהתחלה. אבל באחרית הימים יבוא המשיח. והמשיח הופך את כל הקערה על פיה. מה זאת אומרת? שהדור האחרון הזה שבו בא, זה הדור שבו יבוא המשיח. אז מה זה אומר? זה אומר שפתאום העקביים הופכים להיות הראש. בדור שלנו בנבנות הכי חשוב. כי בדור שלנו שלא ראו ניסים ולא ראו שום דבר, כל פעולה קטנה שהם עושים למען הקדוש ברוך הוא, להתעלות טיפה מחומר וטיפה טיפה יותר רוחניים, נחשב בשמיים יותר מפעולה גדולה בדורות קודמים. מסיבה כי אנחנו לא רואים את מה שהם ראו, והם נידונים אחרת ממה שאנחנו נידונים. אדם שעושה פעולה קטנה, דבר קטן למען השם, הקרבה קטנה, זה נחשב לעושה רעש גדול בשמיים, כי זה דור, שמה שהוא רואה זה דור בלבול, דור של גוג ומגוג הרוחנית. עכשיו אנחנו נמצאים בעיצומה של גוג ומגוג הרוחנית. דור של גוגל. כן, נכון, זה דור של הרבה בלבול, וצריך לחצות את ים החושך, ולהגיע אל האור. וזה דור, לפני גוג ומגוג הפיזית, שהעולם מלחם בעולם, במלחמת העולם שלישית, יש גוג ומגוג הרוחנית, ואנחנו נמצאים בעיצומה. ופה צריך לא להישאר בחושך. לצאת מתוך הבלבול הזה, להגיע לקדוש ברוך הוא, אל האבסולוטיות, אל המוחלט, אל האמת האבסולוטית, המושלמת של הקדוש ברוך הוא. הוא הרי נתן לנו והוריד תורה לעם ישראל, ולהתחבר. כדי לזכות לגאולה, וזה הזמן להתעורר. זה הזמן להתעורר. אני מסכים עם הרב, אני אמשיך לעורר אתכם בכל הכוח, בכל הכוח, כל יום, כל יום, כל יום, עד שלא יודע מה, עד שתתעוררו, כי חייבים להתעורר. חייבים, אתם חייבים לחוות את מה שאני חווה. אתם חייבים להרגיש את מה שאני מרגיש בגוף. אתם חייבים להתעורר. אני רוצה, דניאל, כל המאזינים העיקרים, אני בסבוך אוהב אותך, מחכה לכולנו, לאבא שבשמיים, מה מחכה, למה הוא מחכה? לבנים שלו, שיתעוררו, להסתכל עליו, יתעוררו, לראות, מה, אתם יודעים מה, אני אמרתי לילדים שלי בשולחן, שבת היום, תגידו לי, מישהו בא אליך ואומר לך, תשמע, תאהב אותי, תאהב אותי, זה מישהו שאוהב אותך, חייב, מה הוא צריך את האהבה שלך? בא הקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם, אמר השם, פסוקים מפורשים, אהבתי אתכם, אמר השם. בפרשת שמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו. אתם יודעים מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא בעצמו, שימו לב, הלב שלו זה לא הלב שלנו. זה לא שיש לו לב, כן? אין סוף, אין לב. זה רק בדרך מה שתחשבו לרגע. אנחנו רואים כמה שנאהב את עם ישראל, אנחנו... לב קטן. השם אוהב את עם ישראל. אהבתי אתכם, אמר השם. אבל מי שלא אוהב את עם ישראל, אז הוא פשוט מאוד, הוא סותר את ה... הוא לא, אי אפשר גם לאהוב יותר מדי את עם ישראל. כי הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, והוא אין סוף. אז אם הוא אוהב את עם ישראל, כמה הוא אוהב את עם ישראל? כמה אתה יכול לאהוב את עם ישראל? גם שתאהב זה לא מספיק. כמה שאתה תאהב את השם, ככה הוא יאהב אותך. אז זה אהבת ישראל שצריכים להרבות. זה אין סוף בעצם, זה... יש פה מישהו ששואל, אני חושב, זה אפילו מישהו שחיבר בינינו, לובה, ישראלו. הוא שואל על שירת הים, הוא רוצה שתסביר קצת על שירת הים, הוא... שירת הים, כן, טוב, שירת הים, אני ראיתי ש... איך זה קשור לגאולה, וכאילו, מה אנחנו צריכים ללמוד מהדבר הזה, כאילו? יש הרבה סוד שם, הבנתי, בשירת הים. תראה, אני אגיד לך משהו, כל הסיפור הזה של יציאת מצרים, זה
אתה יודע מה, אני אעביר שיעור שלם, אבל אני חושב שזה לא מתאים עכשיו להרבה. בסדר, אנחנו נעשה שיעור בנפרד. אנחנו אני, אתה יודע מה, אין בעיה, אני בעזרת השם, בלי נדר, אעביר שיעור שלם, אבל אני אתן לכם גם את הפן המצרי עם התרבות המצרית. אני קראתי, למדתי את הנושא של תרבות מצרים העתיקה, שתבינו מול מה הייתה המלחמה. מי הם המצרים באמת? מה זה התרבות הזאת של האילומינטי שנמצאת שם, שהם לוקחים אותה משם מהמצרים? מה היו האמונות שלהם? ומול מה אנחנו נאבקים? מה נלחמנו? ולמה זה הוכרע על הים, בסופו של דבר, עם קריאת ים סוף, ועם הסוד הגדול של קריאת ים סוף. אבל זה נשאיר לשיעור אחר, בנפרד, כדי להבדיל בין הדבקים, שזה לא יהיה... דניאל, בבקשה, תשאל את הרב, מה תכלס עלינו לעשות בימים הללו, בשביל לקרב את הגאולה, בשביל להרבות באחדות עם? מה כל אחד באחד עכשיו, מתוך כל המאה, 140, 150, אני כבר לא יודע כמה צפיות היה במהלך כל השידור, אבל אנחנו כבר ממש בהרבה צפיות והרבה שיתופים, זה מה שבטוח. מה אתה נותן ככה לכל האזרחים כאן ולכל החברים ולכל היהודים התאורים כאן? מה הם צריכים לעשות בשביל לקרב את הגאולה? מה כבן אדם? הם עכשיו אנשים שאין להם את ההדרכה הנכונה בחיים, לא אנשים שגדלו בתורה, לא חיים ש... מה הם יכולים לעשות בשביל לקרב את הבית, לקרב את החברים, לקרב את הסביבה? קודם כל, אני מציע ככה, דבר ראשון, זה צריך לזכור דבר אחד, אני תמיד אומר, שאני חוזר על זה הרבה פעמים גם לילדים שלי, שמי שמדבר טוב על עם ישראל, אז הוא מצד הקדושה. אם הוא לא מדבר טוב על עם ישראל, אז הוא לא מצד הקדושה. זה דבר חד משמעי. דבר ראשון, צריך להכיר, זה לא סתם שהקדוש ברוך הוא שאהבתי אתכם, או בוחר בנו כעם סגולה. ואגב, אני, רק כדי שאתם תבינו, כשאנחנו באים ואומרים עם סגולה, אז הרבה פעמים אנשים בצפון תל אביב, כל מיני אנשים שרוצים, שחושבים שהם, לא יודע מה, אתאיסטים, רגע, אז אתם גזענים. הגזענות היהודית היא שונה קצת מהגזענות הגרמנית, בדבר אחד, היא באה להציל את האנושות. נבחרנו, והעם ישראל הקריב עבור זה, למסר נפשו, מחירף נפשו למות. אני לא ראיתי אף פעם יהודי ששם חגורת נפש והלך להתפוצץ במסעדה גרמנית. לא ראיתי. אני לא ראיתי יהודים שזאת הייתה השיטה שלהם. יהודים התפללו על הנשות למה? לפרוספרטי, לסגסוג, לפריחה, שירד שפע מהעולמות העליונים, כדי שלאנושות תהיה טוב. ואני רוצה שתבין דבר אחד. הקדוש ברוך הוא בחר בנו כדי לחבר בין האנושות לבין האלוקות. ולכן זה בית משהו רב בתנך. אתם עדיין עם השם ואני כן. אתם עמדתם, אתם העדים להתגלות האלוקית במעמד הר סיני. צריך להכיר את קודם כל את המשימה, משימת החיים שלנו. אנחנו יהודים, אנחנו מאמינים בהשם, קיבלנו תורה במעמד הר סיני, אנחנו צריכים להכיר אותה יותר טוב, טיפה ללמוד עליה, להתחבר להשם, ולנסות, אני הייתי מציע, גם מי שלא שומע שום דבר, עד עכשיו, לפחות לנסות להתחבר, כי קחתם תגאלו, אתם ואתם תאירו את האנשים, תאירו את האנשים סביבכם, לזהות היהודית. ברגע שאתם תעשו את זה לעצמכם, תכניסו את האור פנימה, עם שבת, עם הנחת תפילין בבוקר, זה שלב א', איך תעשינו 5 דקות, להגיד שמע ישראל, קבל עול מלכות שמיים. לפני שאתה ממליך מלכות אנוש, תבחר במלכות אלוקים, מלכות שמיים. שאין מאחורי שום אינטרס, אלא רק דבר אחד שיהיה לך טוב. בוא נגיד לך, דניאל, דבר שזה יזה אותי מאוד, אני הייתי בארצות הברית, וגם כן הייתי חילוני, ולא שמעתי שמותרות ולא מצוות, ולצערי אפילו הרבה יותר גרוע מזה. אני התעניינתי בדתות אחרות, ולצערי נכנסתי לכל מיני מקדשים למיניהם, ו... חיפשתי את אלוקים, גם אני הייתי מסכן, בוא נגיד ככה. וקראתי איזשהו ספר שנקרא ברירת שמשון. מי כתב את הספר הזה? מי כתב? היועץ לענייני מודיעין של יצחק שמיר, של ראש הממשלה. ומאיפה הוא כותב את זה? בכלא. עכשיו, מה הוא כותב?
כותב, הוא יושב בכלא, יושב בכלא בארצות הברית, והוא כותב את הספר. מה הוא כותב? הוא מספר, אני לא רוצה לחשוף את הדברים כאן, אבל הוא מספר איך מדינת ישראל הגיעה להיות מעצמה אטומית, ואיך בדיוק הם השיגו את המים הכבדים כדי לייצר קצת אטום, וכל מיני כאלה דברים, כן, זה מה שהוא מספר. והוא התחיל לזמר, התחיל לספר סודות. בכלל זה מקום מאוד, בן אדם מתכנס בעצמו, והוא מבין כמה חייב כשהוא היה בחוץ. למה? כי מה קרה? בתור אחד שביקר במקום הזה, אני יודע בדיוק על מה עכשיו הרב מדבר, כאילו, אני פשוט... למה הוא סיפר התחיל לזמר? כי הוא טען שהוא ספר שהוא נשלח למדינת ישראל לבצע עסקת נשק עם העיראקים. למכור נשק לעיראקים, זה חלק מהנשק הזה, זה גם נשק... בזמן מלחמת המפרץ, כן? נלחמנו בהם, להזכיר לך. כן, בדיוק. אבל זה נשק, חלק מהנשק הזה הוא גם נשק ישראלי. למה? זה עסקת נשק, קצת כסף. עכשיו, מה קרה? האמריקאים תפסו, שזה התנהל בניו יורק, ותפסו את העסק הזה, שהוא עסקת נשק. הם תפסו אותו ושפטו אותו. עכשיו, מדינת ישראל התנערה ממנו, כי אחרת אם היו מסתכסכים האמריקאים, מה אתם מוכרים נשק לעיראקים, אז כאילו הם התנערו ממנו, ואז הוא אומר, הם התנערו ממני, ככה, אז אני עכשיו, אז הוא כאילו הרגיש נבגד, אז הוא מספר. אתה מבין, אני אגיד לך כך, מה מספר? אני אספר רק דבר אחד קטן, שאיך השיגו את המים הכבדים, הייתה אונייה בלגית בלב ים, שהיו שם מאות מלאכים בלגים, וכמובן השתלטו על זה כל מיני כוחות ישראלים, שחטו את חיסלו את הכוחות האלה, הביאו את האונייה, לקחו את המים הכבדים, הביאו אותם לדרום בישראל. ואז כמה מאות מלאכים קיפחו את חייהם, שהיו בדרך הביתה, בלגים, אין לה משפחות, אין להם ילדים. יש שלטון שאין לו דם על הידיים, אין כזה דבר. שיחידות הריגול שלו, הקגב או ה-FBI, או זה כדי לשמור על ביטחונה של המדינה, הם לא ירגו בדרך אנשים חפים מפשע. יש רק מלכות אחת, מלכות בית דוד, מלכות השם בעולם, שהיא נקיית כפיים, וכשאני אומר שמה ישראל, אני ממשיך עליי מלכות אלוקית 100%. זה הכל, בטהרה, בקדושה. לא, מלכות אנוש, מה התפקיד של משיח בן דוד, בסופו של דבר, לשעבד מלכויות. אין בין ימות המשיח בעולם הזה, אלא שיבוד מלכויות בלבד. מה עושה, מה אומר, מה זה שיבוד מלכויות? הוא מצליח להשתלט על כל האנושות, והוא נוטל את המלכות מכולם, מולך על כל העולם, והוא לוקח את המלכות הזאת, לא בשביל לבלוע אותה לעצמו, לקח את הכבוד לעצמו, אלא להעביר אותה לאלוקים, כי המלכות לא ראויה לבני אדם. בני אדם, כשהם מלכים, הם מעבלים, הם עושים פשעים, האגו שלהם מטפס לשמיים, והם שוכחים מי הם בכלל, כי השם מלך גאות לבש. זה לבושה של הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא לוקח את המלכות הזאת, מחזיר אותה לקדוש ברוך הוא, אומר, השם מלך, השם מלך, השם מלך לעולם ועד. הוא מחזיק מעצמו, מזכיר המדינה. יותר מזה. בסך הכל שקוף. אין בן אדם ששולט עלינו, אלא יש בורא לעולם. הבורא שהוא יעביר לכם בעצם את החוק של הבורא, איך לחיות בעולם של שלום, בעולם של צדק, בעולם של טוב, בעולם של... בלי תאוות בצע, לשון הרע, פריצות, סמים, בלי כל הדברים האלה. בלי כל מה שאנחנו חיים היום בעצם. נכון, ולמעשה האמת כשמנסים להבין את המושג הזה של משיח, בסך הכל הוא השיג, הוא כשלעצמו ישיג קרבת אלוקים כל כך מושלמת שהיא פסגת המין האנושי, אבל הוא לא היחידי שיעשה את זה. הוא רק הראשון, הוא ילמד את כל האנשים האחרים איך להגיע בדיוק לאותו מקום שבו הוא נמצא. כי הוא לא רוצה לבלוע לעצמו שום דבר, ולא להישאר בעל מעמד או כבוד, או לקחת לעצמו את המלכות, שום דבר. הוא שקוף. הוא רוצה לקחת, לתקן עולם המלכות שעדיין, להחזיר לקדוש ברוך הוא את המלכות, כי הוא המלך האמיתי,
ולא לאדם שמעבלים ופושעים ומסתררים, ותראו, תראו, תראו מה, תראו מה אילומינטי עושה. מה, זה המלכות, תראו איך הם משתלטים דרך, דרך המלכויות, דרך אמריקה, וושינגטון, דרך כל המקומות, איפה בדיוק אנשים ישרים שהם שולטים בעולם. דרך כלל מה שקורה זה שהאגו שלה מתנפח, מתחילים לחשוב בצורה עקומה לחלוטין, כי המלכות שלך היא, אולי מעט אם לא בכבוד, כי המלכות זה לבוש של הקדוש ברוך הוא, השם מלך מתלבש, ולא ראויה המלכות, לא היחידי שראויה המלכות. לכן, אז בתנך, התנך לא אומר בשום מקום שמלך המשיח הוא מלך לעולם, לא הוא לא. הוא מלך זמנית כדי לשעבד מלכויות ולהחזיר את המלכות לקדוש ברוך הוא, כי השם הוא המלך. לכן כתוב, ודוד עבדי נשיא בתוכם לעולם. הוא נחשב לעולם נשיא, הוא גם במה של נשיאות, אבל הוא לא המלך. המלך זה הקדוש ברוך הוא. כן. וככה זה מופיע בתנ"ך. צריך לזכור את זה, שאם אנחנו באמת באמת רוצים להיות נקיי כפיים, תניח תפילין 5 דקות בבוקר, תתחבר עם המכשירי קשר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו והורה לנו איך להתחבר אליו, כי אתה, השכל האנושי לא יכול להתחבר לאלוקים. אתה לא יכול, אין לך סולם להגיע אליו, אין לתבונה האנושית יכולות לטפס ולהגיע לאינסוף. רק אם אלוקים קורא את השמיים ומתגלה אלינו ואומר לנו איך מתחברים אליו, אנחנו נדע איך. זה מה שהוא עשה במעמד הר סיני. בהתגלות אלוקית. אלוקים קרא את השמיים. הוא מסביר לנו איך אנחנו מתחברים אליו. בלי זה, כל היתר הדתות זה המצאות שבני אדם המציאו איך להתחבר לאלוקים, אבל פה הדת היהודית היא שונה. אלוקים קרא את השמיים ונתן לנו תורה, מסביר לנו איך הוא רוצה שיתחבר אליו, וזאת הדרך היחידה. מסביר לנו אין בני אדם את היכולות להבין את האינסוף או להתחבר אל האינסוף או לבחור דרך איך להתחבר אליו, כי כשאדם בוחר את הדרך אז הוא לא מגיע לשום מקום, כי הדרך הזאת היא לא דרך שבאמת מגיעה, היא רק הדרך שהאלוקים מנתב. וכל הזמן אנחנו רואים את זה, אפילו סתם לומר לכם, אני אסיים פה כי אני לא רוצה להאריך יותר על המידע, על פרשת השבוע שלנו, כן? פרשת שמיני. נדב ואביהו מחליטים, הם רוצים להתקרב להשם. הם מחליטים להדליק אש זרה ולהקטיר קטורת. אבל אסור להקטיר אש זרה. האש הזאת במקדש או במשכן הייתה ירד מהשמיים ולקחת את הקורבן. ולא, אתה לא מדליק אש מלמטה, אש שלנו. אז הם הדליקו אש שלנו כי הם נורא התלהבו, הם רוצו להתקרב להשם. אז ירדה יש מן השמיים ואכלה אותם. ולמה? מכיוון שאתה לא מחליט, גם אם אתה מאוד רוצה להתקרב להשם, אתה לא ממציא את הדרך. אלוקים מחליט איך אתה מתקרב אליו. הוא נותן כללים איך להתקרב אליו. ורק הוא מסביר לנו. והתורה שלנו היא תורה שירדה מהשמיים, שהקדוש ברוך הוא בא ונותן לנו את הצופן הגנטי, איך מתקרבים, את נקודת החיבור או את התדר, איך האלוקי שמנצח כל התדרים האחרים, אגב, ורק איתו מנצחים כל התדרים האחרים, וכל את הג'יפה וכל הג'יפה שלהם. כן, יש שאלה אחרונה הרב, יש פה מישהו שכבר באמת, דניאל תשאל את הרב על הנבואה עם החום לפני ביאת משיח. אתה אומר? יש נבואה על חום, שיהיה חום בעולם, יהיה חום שמתפשט, משהו כזה. אני חושב שזה חום הקרינה, לא? זה מה שזה בא לפרש. הקרינה סוגרת לנו. כתוב ש, אתה יודע, כתב של הקדוש ברוך הוא, הם מידה כנגד מידה. כן? זה מידת האמת. כן. מידה כנגד מידה. מכיוון שהרשעים עצמם, מה הם רוצים לעשות? לשרוף, כמו שהם שרפו בקליפורניה, לשרוף עם תדרים ועם קרינה ולדלל את החוס. מה הקדוש ברוך הוא יעשה? הקדוש ברוך הוא עתיד לבוא מוציא חמה מנרתיקה. השמש היא נמצאת בתוך נרתיק. מה זה נרתיק? זה לא הנרתיק שאתה, אני יודע מה, שאנחנו משתמשים בו נרתיק פלסטיק של איזה, אלא יש לה איזשהו כיסוי כלשהו. לעתיד לבוא, אז אנחנו מוציא חמה מנרתיקה, רשעים נידונים בה, וצדיקים נרפים בה, שנאמר, כי שמש הוא מגן
ומרפא את מכנסיה, כן? מה זאת אומרת? זה כך, תשים לב, כשאנחנו מקיימים תורה ומצוות, אז מה שאנחנו עושים זה כאילו, אנחנו בונים לעצמנו כלים כדי לקבל את האור האלוקי. אבל מי שאין לו כלים לאור האלוקי, אז פשוט מאוד האור האלוקי הוא בעצם דן אותו. זה דין. רק מי שבאמת קיים תורה ומצוות, מתקרב לקדוש ברוך הוא, אז הוא בנה לעצמו כלים כדי לעשות פוטוסינתזה לאור האלוקי, ללבלב, כמו שצמח פורח כשיש לו קלורופיל, את הירוק של העלי, נכון? אז הוא מלבלב, הוא צומח, יש לו כלי להפוך את קרני השמש לדלב ולצמוח ולפרוח, נכון? אז לכן, כשאדם משמר תורה מצוות, הוא בעצם מכין כלים כדי להתחבר אל האור האלוקי, ועבורו זה חסד ואהבה אינסופית, וזה התפתחות, וזה לבלו, וזה סגסוג ופריחה. ואילו הרשעים זה בדיוק באותו דבר שהצדיקים מקבלים את השכר שלהם, את הפריחה שלהם, את ההתעצמות שלהם, בדיוק באותו דבר ממית אותם. למה? מכיוון שאין להם כלים, אז זה הופך להיות דין, הם לא יכולים להכיל את האור האלוקי. תאר לך שפתאום אלוקים מתגלה, וכמו שהשמש בצהריים, אתה רואה את השמש בצהריים, ככה האמת האלוקית ברורה לחלוטין. היא חוק פיזיקה. מה יקרה לרשעים? מה יקרה לרשעים שהיו באופוזיציה נגד הקדוש ברוך הוא? לא יהיה להם מקלט, הם לא ימצאו מקלט. מה יקרה לצדיקים שנמצאים בקואליציה? בגבוה, בגבוה. תבין? אז אתה צריך לבחור אם אתה בקואליציה או באופוזיציה, אתה צריך לבחור עכשיו, וזה הנקודה. עכשיו תראה, אין בעיה לקדוש ברוך הוא בבת אחת להעיר את העולם לתקן אותו. זה לא, אין לו, אין שום בעיה, הוא יכול לעשות את זה. הוא החשיך את, הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות לבני אדם להחשיך את העולם, כדי לראות מי הנאמנים שלו. מי נלחם למענו? מה עשית למען הקדוש ברוך הוא? נתן לך מקום להתגדר בו, בוא תראה לי תפגין את הנאמון שלך. לא כשהאמת האלוקית היא ברורה 100% והיא זוכת כמו חוקי פיזיקה, V כפול T שווה T בריבוע כפול M שווה E. לא, כשיש חושך וכשאפשר להיות באופוזיציה נגד, אפשר למרוד ואפשר להיות בעד, בוא נראה מה עשית למען הקדוש ברוך הוא, בוא ניתן, אני אתן לך שכר הזה, או reward הזה, כן, כאילו, אהבת השם אליך היא לנצח נצחים, היא לפי ההתאמצות שלך בימי החושך, כשכבוד השם היה מושפל, כשהחושך שלט, כשהרשע, כשהקבל היה פה, והתגאה על הקדוש ברוך הוא, והתרברב ביכולות שלו.